היום למעשה אפשר לומר, התחלנו את חודש אלול, התחלנו מהלך של 960 שעות של רצף בקודש, 960 שעות רצופות, שכל עניינם עלייה אחרי עלייה, אחרי עלייה, אחרי עלייה, אחרי עלייה, בסולם העלייה. בספר שלנו חלב הארץ, חלק חמישי, כתבנו בסייעת דשמיא משם אבא, רבי יוראי מיכאל, זכותי הגן עלינו, משם הרב הקדוש, רבי צבי אלימלך מדינוב, בעלו בני יששכר, כמו 200 שנה, שכתב שידוע שנחלקו רבותינו בתלמוד הבבלי והירושלמי. הרמב״ם כתב בקדמה ליד החזקה, תלמוד הירושלמי קדם לתלמוד הבבלי כ-100 שנים ערך. כמאה שנה לערך. ירושלמי היה לפני. אז דעת הבבלי בריאה אינה בטלה אפילו ב-1000. דעת הירושלמי בריאה בטלה ב-960. דרך משל, יש כאן סיר גדול של זחמין, פתאום נפל יתוש לתוך הסיר הזה. היתוש זה בריאה. נפלה זה נמלה, זה מעופף. ככה אסור לאכול אותו. עכשיו מה נעשה? נזרוק את כל הסיר לפח? דעת הבבלי בריאה לא בטל אפילו ב-1000. צריך לזרוק כל הסיר. דעת ירושלמי לבדוק אם יש פי 960 בסיר, אז הכל בסדר. תדון אתה כמו איזה גרגיר של פלפל שחור, והכל ירוץ. זייתה, זייתה, לא זייתה, לא זייתה, הכל בסדר. מביא על דרך המוסר והחסידות. יהודי שנכנס למקווה וטובל, מה עניין הטבילה הזאת? קודם לכן היה במצב של ההפך ההפכי מטהור. להבדיל הבא, עליה בקראת. אז יחתה לעשות כל ההכנות הנכונות ולטבול כדת וכדין. פתאום נהיה מצוות עשה דאורייתא. תכלית הטהרה, תכלית הקדושה. מה השתנה? ביר רבא משם הגאון הקדוש רבי מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה. שבה בשעה שנכנסת, עומדים על כך, עומדים על גבה, עומדת על גבה, שאפילו שערה אחת לא תהיה בחוץ. למה? כי אם יש אפילו שערה אחת בחוץ, הבירה שהייתה לו בטלה, יש עוד קשר לבריאה הקודמת. ברגע שכל השערות, כל כולה, עם השער שלה, הכל, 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 נכנס בפנים, נבלע, מתבטל, בטל ומבוטל, בתכלית כלא היה, עכשיו מי שיצא זה כבר בריאה חדשה, כבר מציאות אחרת, יחידה אחרת. כמו כל העניין של מקווה זה לבטל את הבריאה הפגומה הקודמת, ליצור מציאות של בריאה חדשה, בריאה חדשה ומהירה. וזה העניין המרכזי של המקווה. אומר רבה למעשה זה העניין המרכזי של העבודה של חודש אלול. העבודה של אלול זה 960 שעות רצופות בקודש. והתחלנו את חשבון השעון עכשיו, למעשה ראש חודש, התחלנו את החשבון, החשבון הרצוף, מכאן השעון מתחיל לתקתק. וזה נקרא ספירה לאחורו. מפה עד מוצאי כיפור, ספור 960 שעות של כל בקודש. אפס תקלות בקדושה, אפס תקלות ביראת שמיים, תודה רבה, אפס תקלות בשום דבר גורם אפילו באונס או בכל דרך כלשהי לאיזה נדנוד של אבק, של בעיה בעניינים של יראת שמיים, של קדושה, של ניצול זמן כדי בעיה, של מסע ומתן באמונה, זמן של תורה, זמן של קדושה, יראת שמיים. עבודת הנפש, עבודת המידות, קצת זיכוך הנפש, קצת טהרת הלב, טהרת הנפש. הרבי כותב, רבי מלובביץ' כותב בספר היומיום, שמעלה בגשמיות היא חיסרון ברוחניות. מעלה ברוחניות היא חיסרון בגשמיות, פירוש. אי אפשר להיות אחוז בשתי העולמות גם יחד. אי אפשר גם לרדוף אחרי העולם הזה וגם עולם הבא.
גם ליצור זיכוך הנפש, וגם וגם. זה קצת ארטה דסאטרה. אפשר שאדם עסוק בחומר, כי זה חלק מהשליחות, כמו פרנסה שלו ושאר העניינים, זה בסדר. אבל העיניים וליבי שם כל הימים. העיניים שלנו לאיפה נשואות, לבינו שבשמיים. הלב שלנו לאיפה ניסה, לבינו שבשמיים. העניין של כוונת הלב, שתהיה רק לשם שמיים. ולפעמים אדם נשלח, ושולחים לו, מכוונים אליו מאת השם, בכוונה תחילה, ניסיונות. לראות כמה הוא יעמוד בניסיונות ששולחים לו. כל מיני מצבים לראות כמה הוא זכה לזכך את הנפש, כמה הוא זכה להתגבר על הנפש הבהמית, כמה הוא זכה לנצח, פתאום חם, פתאום קר, כל מיני מצבים. בן תורה לא מתקפל מכלום. הוא הולך בפשטות, בתמימות. כמה שיהיה חם, זה פחות מגיהנום. זה בסדר. זה בסדר גמור, הוא לא צריך להתקפל מכלום. הוא לא מסיח דעת מתורה ולא מתפילה. הוא לא מסיח דעת משום דבר שבקדושה. כל יבו דמין שם. כלל זה בידינו, מי שאחוז למעלה לא נופל למטה. מי שתפוס בהשם יתברך בעבודתו, אף פעם לא נופל למטה. לא נופל משום דבר. הוא לא צריך ליפול משום דבר. המהות שלו, הצמיחה שלו, זה הרצף שלו בעבודה. את הנקודה הזאת אנחנו גם רואים בפרשה שלנו, פרשת שופטים. בדרך כלל פרשת ראה היא זו שפותחת את חודש אלול. בשנה עם מחזור השנים, בהשגחה הפרטית יצא שראה הייתה בשבוע של שבת מברכים, ושופטים היא זו שפתחה את אלול. ורואים כי האדם עץ השדה. הווה אומר שאדם נמשל לעץ השדה. ובאמת יש הרבה דמיון בין האדם לעץ השדה, וגם בין המציאות של האדם לבין ממי הוא מקבל תורה. אחד הדברים המרכזיים שיעמדו לאדם אחרי 120 שנה, והוא יישאל עליהם, יותר משהו יישאל עליהם, הוא יהיה זקוק להם יותר מלחם, יותר מהאוויר, יותר מכל דבר שהוא מעלה על הדעת, ישאל אותו, מי היה הרב שלך? לפי מי נהגת? לא מחייב שיקבל את מה שהוא אמר. מי היה הרב? חכם פלוני? בוא נבדוק, נשאל אותו, נקרא לו. הם יודעים לבדוק. גם הרב עוד חי, הם יודעים לבדוק, למי הוא שייך. אם רק נשענת עליו בתור איזה גימיק, שנוח לך, או קיבלת דבריו לגמרי, הלכת לגמרי אחריו. סיפרתי לכם פעם, שלפני הרבה שנים, בזמן הגאון הקדוש, בעל המגלה עמוקות, בינת הנטר שפירה. הוא היה חסידה קדישה ממש. צריכים לפקוד את ציון שלו, בקרקה. מסע שעשינו בחורף, שוברים. ושם היה משהו מעניין מאוד. באו אליו שתי יהודים, שהתרחקו עד תכלית הקצה האחר, שהם מאוד רחוקים, מעיקר היו מאוד רחוקים, והם היו במקום נורא נורא קשה. נורא נורא קשה. והיהודים העיקרים האלו, לא היה פינה בתורה שלה, עברו עליה, הרבה פעמים. ידם פעם בטעות נכשל בזה מאחד אסור, נגיד ככה. אבל לא, לכתחילה, כאילו, לא ראו עניין ביהדות שלהם, כלום. ואפילו הלכו רחוק, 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 שלא יעלה לדעת איזה רחוק. יום אחד, הניצוץ האלוקי שבתוך המתעורר, ופנו ורצו לשוב בתשובה שלמה. ככל שבאים יותר לשוב, מזהים כמה בעיות, כמה דברים קשים שחרים, זה ירעו לנפשם מאוד.
ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בצר להם, פנו אצל הגאון הקדוש בעל המגל העמוקות, כתוב על המצבה שלו, מדבר עם אליהו פנים אל פנים. בעל מדרגה מאוד נדירה. גם צדיק הדור. קצת אחר בנו ארי הקדוש. אולי 350, נראה לי, ערך. קרוב ל-400 שנה. הוא היה בעל מדרגה מאוד נדירה. כל הספר שהוא כתב זה ממש גילויים וסודות עליונים. באו אצלו, מסתכל בהם, נבהל ממה שרואה אליו. צלם שלם, כל כך הצלם שלם חשוך, כרוע ושסוע לגזרים, כדי מידה שלא ניתן לתאר. ישב, התבונן, סדר להם סדר של תיקון, לאורך ולאורך, אבל קשה. בלי רחמים. אולי 3 שנים של גלות, כל מיני מצבים וחירוף נפש ודברים שלא יעלה לדעת. קיבלו הכל על עצמם. ועמדו בהכל. סיגופים, טעניות, סודות, כאילו מצער שעברו, נידודים, קשיים, מעושר לעוני, כל מיני מצבים. חלפו עליהם 3 שנים קשות ביותר. באו אליו אחרי 3 שנים, תלה שמונעד, כל נקי, טהור, מבריק, מבריק, מבריק. כל הצלם שלהם חזר להעיר, להיות נקי, שלם. פתאום דרוק כף בית אותיות, שלמות, מהירות, כל אות במקום, תגים שלהם במקום. הכל יפה, הכל מהיר, הכל נקי והכל קדוש. כאילו רבב שרושם של זוכי תאבון. נתן להם חלק בית, סדר יום, סדר לימוד. מה צריך לפרנסה, מה צריך לבית, כל השאר, לצדקה. כל רגע פנוי ללימוד תורה, כל זה. ועמדו בהכל, עד יום אותם. עברו כמה 10 שנים, ובתשובה שלמה, נהיו ממש חסידים, קדושים ושמורים וטהורים, ונפטרו לבית עולמם. הגיעו למעלה, לקח 3 ימים, עד שהם הגיעו לדין. היו עומס, תגיד, המתנה, וכל 3 ימים, היו מקיפים אותם, באים לטרוף אותם, היה אור של התורה שלמדו, מקיף אותם, שומר עליהם, אבל כל פעם באים, חיות רעות. זה לא חיות רעות, זה מלאכי חבלה בדמות של חיות רעות, דמות של הריות, נמרים, דובים, זאבים, אבל אם הריה נגיד מטר, אבל היא גודל 100 מטר, נמר 300 מטר, זה בולע חי כמו. יכול להיות כמו צ'יפס, לא רואה בכלל. משהו מבהיל, איזה שאגות, רוצים לקרוא אותם בגזרים, והם צווחים עליהם כל החיות האלו, שזה מלאכי חבלה. רשע, מרושע, נועף, ככה ופושע, עבריין, דברים קשים, איך העזת לעבור על רצון השם, על כל אחד, דברים כאלו. הולכים למות מבעלה. מי שמגן עליהם כל שנייה זה רק האור של התורה שהיה מקיף אותם כמו חומה בצורה. זה היה קשה להם מאוד. עד שהגיעו לדין, היו צווחים עליהם איזה צווחות שלא יעלה על הדעת. ואיזה קושי ואיזה השפלות. אבל עשינו תשובה שלמה, איפה תשובה, מי תשובה? הם היו חכמים, מחוץ למגלי העמוקות, אחרי כל התיקון שהם עשו. אמרו לרב, תכתוב לנו. שאתה חותם לנו, שעשינו תשובה שלמה. שלא ישאל אותנו כלום למעלה. הוא כתב להם וחתם להם, ונקברו עם החתימה הזאת. תראו מה זה כוח. מי הרב שלכם? אנחנו תלמידים של מגלי עמוקות. אתם תלמידים של מגלי עמוקות? רגע נעלה אותו. הוא עוד היה חי. אבל הצדיקים במדרגות האלה יודעים לעלות אותו גם שהם חיים. העלו אותו. אתה מכיר את זה שמלו? בטח. חסידים קדושים וטהורים. כן, באמת זהו, נגמר. אותו רגע נגמר הדין. זהו. מה נעשה איתם? קדושים וטהורים, צדיקים וחסידים. לא יזכר להם דבר וחצי דבר, כל מה שאמרו, כל בסדר.
הכל נקי, הכל טוב. אין שום קטם, שום רושם, שום רבב. תראו איזה כוח זה. תראו מה זה רב. אבל זה בתנאי שהוא לא מתחלף. אלו שמחליפים לפי קצב והורמונים, אין להם סיכוי. למה? כמו מה שאומרים העולם. זה שהתחתן עם זקנה וצעירה. הזקנה אומרת לו, מה זה? שערות שחורות, צעירה אומרת לו, מה זה? לבנות? איך נשאר קרח? אלו שרצים בין כמה מקומות, הם מאבדים הכל. שיסתרך את הגב, אין לו גב. גב זה רק על רצף. לכן לא ממהרים לבחור, אבל שבוחרים רב זהו, עד 120 שנה. וזה שאמרו, אם רבו דומה למלאך השם, יבקש תורה מפיו. שהלימוד של הרב כמו תורה של מלאך, יבקש תורה מפיו. שואל, תראה תורשנו ולא עובד יאללה בשלום. מה אנחנו יודעים איך נראה מלאך? ואיפה אנחנו יודעים איך נראה מלאך כדי לדמות? אני אגיד לך, תשמע, אם האוטו שלך, כמו מרצדס, דגם זה וזה, אז זה בסדר. מה אמרת? מרצדס, דגם, מצוין. כל אחד יודע לבדוק מה זה הדגם הזה, איך הוא נראה, מה טיבו, אני יודע להשוות. ראיתי את המרצדס, ראיתי את ההקבלה, ראיתי את ההשבעה, אני יכול להבין. אתה מראים הרב דומה למלאך, אני יכול לדעת מה זה מלאך? מה זה מלאך? איך נראה מלאך? מה, לפי הדמיון של הצעירים? בטח שלא. איך הם בודקים מה זה מלאך בכלל? מאיפה אנחנו יודעים מה זה מלאך? אם רבו דומה למלאך, יבקשו תורה מפיו. מה הגדר של מלאך? איך נראה בכלל מלאך? אבל כאן, יסוד מאוד גדול. למלאך יש כמה תכונות. מלאך, הוא עושה דבר אחד, הוא עושה כמה דברים ביחד. אבל כולו באותו דבר. שהוא עושה, כל כולו רק בשליחות. הקדוש ברוך הוא שלח אצל אברהם אבינו שלושה מלאכים. איך ישלח מלאך אחד עם כמה שליחות, לא? אני יכול לשלוח את המזכיר להגיד לו, לך בבקשה, אצל פלוני, תעשה ככה. לאלמוני, תגיד ככה. לפלמוני, תשמע ככה, תגיד ככה. השבוע ישבתי יום אחד, נתתי לו אולי 300 תשובות. הוא אחד זה את כולם, לא פספס אף אחד, מה? אז הוא עושה 300 שליחויות. מלאך לא, מלאך אחד, אבל כולו ברמה חברים שם. והמלאך הזה, יש לו תכונה. טבע העולם, כל אדם מחפש להתקדם. תראו, אדם נכנס למקום עבודה. עוד נקלט שעתיים, הוא מתחיל את מפוקפק. שמע, אני חושב, עשיתי טעות. למה עשיתי טעות? תשמע, נראה לי אפשר להתקדם במקום הזה. יא חביבי, תן להכיר אותך, מי אתה בכלל? מה? למה תתקדם אם אנחנו לא מכירים אותך? חיים היום כבר בא בקבלת קהל לשאולים לעזור. שובש, מהבול. טיפש, זה עוד לא נקלט. למה זה דומה? אחד זרע סנן באדמה. טוב, זרע אותו הבוקר, השקע אותו, סידר אותו, למחרת בבוקר הולך לאדמה, פותח, מוציא אותו מהסנן. סנון! מה גדלת? לא גדלת? איי, איי, איי. טוב, מכניס עוד פעם. למחרת עוד פעם מוציא אותו. לא גדלת? אין לך סיכוי. אין לו סיכוי לגדל, באמת אין לו סיכוי. אם כזה מגדל טיפש, לא יגדל כלום. יגדל רק אספים שוטים. למה? אתה רוצה שיגדל? זרעת אותו? זהו, שכח, תן לו להרכיב בפנים. מתוך שהוא ירכיב, יצא לך שיח ענק מלא, מלא רגזים. משלב בשלב של ריקבון. הוא לא יכול לעבור שלב של צמיחה. חייב לעבור שלב של ריקבון. חייב לעבור שלב של ריקבון. בלי שלב של ריקבון, אין צד של צמיחה, אין מציאות של הצמיחה, אין לו מקום לצמיחה. אז מלאך, יש לו תכונה. אף פעם לא מחפש להתקדם. אדם תמיד מחפש להתקדם, מתקדם, מתקדם. מלאך לא מחפש להתקדם. הוא יכול להיות 6,000 שנה באותה קובייה, באותו משבצת, מבוסס ושמח, בלי גבול על הזכות שיש לו באותה משבצת. תראו להבדיל אותו לילה של מייבא כשימו עד עלות השחר. נאבק מלאך
נאבק מלאך עם עשיו עד עמוד השחר. הגיע עמוד השחר, שלחני, כל הלילה לחיתו מוקות. קרא עמוד השחר, מה זה שלחני? מה נזכרת? הוא אומר, שמה, אני כבר כמעט 3,000 שנה מחכה בתור שהגיע הזמן שלי לומר שירה. הבוקר אני צריך לומר שירה. הוא מחכה 3,000 שנה שהגיע התור שלו לומר שיר לכבוד השכינה. אין להם בכלל הבנה מה זה. מלאך לא מחפש אף פעם התקדמות. יש אדם מלאך ללמוד תורה אצל הרב. הרב באמצע להשלים דיינות. בשביל זה הוא צריך ללמוד גיטין, קידושין, כתובות, אבן עזר. אז מה הוא לומד עם התלמידים? גיטין, קידושין, כתובות, אבן עזר. הפעם שלו מבחן בשבת, ברוך חיים. אז למה הייתם ללכות שבת? לא כי הם צריכים ללמוד ללכות שבת. במה נפשך? ידי צריך לדעת הכל. אבל מי מניע שלו? זה שהוא צריך עוד חצי שנה להיבחן ללכות שבת. ביום אחד ללכות נידה, כי הוא צריך להיבחן לנידה. זה לא דומה למלאך, הוא דואג לעצמו, לא לתלמידים. אבל יש רב שמוותר על ההתקדמות הרוחנית שלו למען התלמידים. שעומד במקום למען התלמידים שלו. זה אפשר לבקש ממנו. למה? הוא יגדל אותם באמת. וזה נקרא יבקשו תורה מפיו. למדו את זה גם מהפסוק הזה. כי האדם עץ השדה, אמר רבי יוחנן. מה ידכתיב, זה גמר תענית זין, כי האדם עץ השדה, וכי האדם עץ שדהו, למשל ידכתיב, כי ממנו תאכל, ואותו לא תכרות, וכתיב, המשך הפסוק, אותו תשריד וחרת. הכיצד, איך מתקיימים המקראות, ממנו תאכל, ואותו לא תכרות, זה לא תיכול, אותו תשחיל וחרת, הפוך. אומרת גמרים, תמיד חכם הגון הוא, ממנו תאכל ואותו לא תיכול. רק ממנו תקבל. אם הוא הגון, מה זה הגון? שנעשה מתוקנים. אף פעם לא יצא עליו שם רע בעולם. נקי וטהור, יראה השם בתכלית. כל המניע שלו זה רק קדושה. לא תמצא אותו בשום מקום אפל. כל ליבו אומר כבוד השם, כל המטרה שלו זה לשמח את השם, כל המגמה שלו זה לרומם קרן השכינה. אין לו שום עניין בשום דבר, זולת לרומם קרנה והדרה של תורה. הוא כל כך, הוא חי את הקדוש ברוך הוא, את השכינה הקדשה, אין לו שום דבר מעבר לזה. יש בספר שלנו חלב הארץ חלק שביעי, זין. שם הבאנו בפרק י' ב' ענף ג'. שם הבאנו המחשה מאוד מאוד יפה של רבנו הרשע של הדבר הזה. שם הסברנו קודם כל, אחרי שהסברנו את העניין של מראה המשרה בזמן המקדש, באמת תפארתו, אז הסברנו איך היה נראה בימי החורבן, מה קרה בחורבן, איזה משבר קרה בחורבן. ואחרי שנדבר המשבר שהיה בזמן החורבן, והקושי והגלות ולאיפה נפלו, איך אנחנו משנים את המצב. ואז הסברנו ביור המושג השכינה, וכיצד שייך שיתוף אימה, וגודל הנחיצות שכל יהודי להשתתף עם השכינה. איך שייך לכל יהודי להשתתף עם השכינה הקדושה במציאות שלו. אז הבאנו שם תיאור של הרשש. אני אגיד כולו כי הוא קצת עדין, אבל הרעיון שלו, אם האדם עכשיו ילך בדרך, וישמע קול, קורא הלב, קול בכי קורא הלב, גם נוגע לו יותר, זה לא רק בכי, הולך עם הקול, אולי יהודי במצוקה. ואיתו מורה פח אשפה גדול, כמו המחולות שהיה פעם מצויים, הם כבר כמעט לא רואים אותן של 4-5 טון של הזבל. צפרדעים האלו. הוא רואה כזה מחולה גדולה ענקית, 4 טון זבל עמוסה, הוא רואה את הראש של אמא שלו מבסבס מבפנים. פשוט זרק אותה איך שהיא, שמה עליה 2 טון זבל. והיא בשבת כוחותה לפני שמרים את הדחסן הזה, זרק אותה וקובר אותה בתוך הזבל, והורג אותה ככה, היא צועקת בשבת כוחותיה, הצילו.
והיא בוכה מילדת שמישהו יוציא אותה. ואחד אדם עובר את אמא שלו. אמרו, לבוש יפה, בגדים של שבת, חליפה, ניבה יפה. מה, אגיד, אני לבוש יפה? הוא יקפוץ עם החליפה ועם העניבה יקפוץ לפנים, להרים ולחלץ את אמא. אפילו אדם רגיל מהשורה, לא אמא, אני מחלץ. אם זה אמא שלו, זה קורה הלב פי אלף. אלף ידות זה קורה. בכלל לא חושב על זה. יש תמיד חכם שבשבילו השכינה יותר מאמא שלו. יותר מהחיים שלו. כל מה שיש לו בעולם זה רק היא. זה אנשים שאין להם טעם של כסף. אין להם טעם של אוכל. אין להם טעם של שינה. אין להם טעם של כלום. הם חיים בעולם. הם אוכלים בעולם. הם ישנים. הם מקיימים את כל החיים בצורה הכי טבעית והכי פשוטה. אבל זה לא מה שמניע אותם. אף פעם כסף לא יניע אותם. גם אם יעבור דרכם כסף, זה לעשות דרכו נשמות. הם יעשו מכל שקל שיעבור אצלם מלוקות. עוד צדקה, עוד פדיון שבויים, עוד חסד, עוד החזקת תורה, עוד הפצת תורה, עוד זיכוי הרבים, עוד הפצת יהדות בעולם, עוד נשמה להרים מאיזה עמק הבכה. העבודה שלהם זה נטו לעשות נשמות, לעשות נפשות בבחינת בית הנפש אשר עשו בחרם. הם מזמן לא מכירים מה זה דאגה לעצמם, מה זה דאגה לחיים שלהם. הם נמצאים במקום אחר לגמרי. כל המניע שלהם זה רק כבוד השם מלא. למלא כבוד השם בכל הארץ, להשרות שכינה בתחתונים, לגרום שבכל הבתים של עם ישראל היא אהבה ואחווה, שלום ורעות, שידעו להכיל אחד את השני ולהנהיג את הבתים באהבה ובשמחה ובחשק ובמתיקות ובנעימות. זה מה שמעניין אותם. מעניין אותם טובתם של כלל ישראל. בכלל לא מדבר אליהם עניינים אחרים. זה לא נוגע אליהם בכלל. זה אנשים שאי אפשר בשום אופן לקחת אותם למקום אחר. ומי שמרים אותם, זה רק המקום הזה של לעשות לשם שמיים באהבה. הפתעה יפה. ברוך הבא. שי. וזה דבר גדול מאוד. דבר ממש גדול. וזה נקרא הגון. זה רב הגון. אז רב הגון זה לא אחת שיש לו 50 תעודות על הקיר. א', לא בטוח שהן נכונות, גם אמיתיות. ובעוד, וגם תמצא לומר שכן, אז הוא מכונה שיודעת. אני אשים אותו במחשב, זה 0-300. עדיין. אז מה, זה המדד? לא המדד. איפה האיש אלוקים שבתוכו? וזה דברי הגמרא. אם תמיד חכם הגון הוא, או, אז אתה ממנו תאכל. קח כל הדברי תורה שלו, ותלעס אותם, ולמד בית שיניים. ואתה עביר אותם הלאה, תשתרש אותם אצל האישה העיקרה, אצל הילדים העיקרים. מפה תבנה בניין. אבל אם לאו, אותו תשחית וחרת. אם אתה רואה יום אחד מלאך, יום אחד ברבינן, זה לא הולך, פוסטרגליים תלך. מרשי מקיש אדם לעץ השדה, זה רשי בגמר בתענית זין. מה עץ השדה עם עץ מאכל הוא, ממנו תאכל ואותו לא תיכרות, כך תמיד חכמים. אם הגון הוא ממנו תאכל למוד ממנו, ואם לאו אותו תשחית סור מעליו. חזק מאוד. חזק מאוד. כך תמיד חכמים. אם הגון הוא ממנו תאכל, תלמד ממנו. ועל רב כזה, עד שמוצאים אחד כזה, זה אחד אלף. אחד בדור שלנו. צריך להתאבד אחריו. הכל. כי אין לו שום מניע גשמי.
אין לו שום מניע גשמי. לא מנהל אותו שום דבר שהוא חומר. זה אנשי אמת שהם כל כך חיים את נקודת האמת. הם כל כך רואים את האור של האמת, ששום מציאות אחרת לא נתפסת אצלם בכלל. הם לא קולטים את זה בכלל לא עובר אצלם. זה לא יכול להיקלט אצלם. איזה נפלא זה. ואם לאו, אותו תשחית. מה זה תשחית? תהרוג אותו, חס ושלום. סור מעליו. לך, קח את הרגליים, תפוס אותם. עוד, הביא במערשה, שמה, על דברי הגמרא, והביא גם ככה אבא, הביא ככה מחילה, הרב הקדוש רבי, שמואל הומינר, בעל פירושי בדר מלך, הביא משם המערשה, אם תמיד החכם הגון הוא, היינו שלומד לשמה, שכל התורה שלו זה רק לשמה. איך אתה מזהה תורה לשמה? אתגרתי אתכם עכשיו. איך מזהים תורה לשמה? האמת מאוד קשה לזהות. לשמה זה כוונת הלב. אבל יש לנו כלל. מי שעושה לשמה באמת, איפה הוא שם יד מצליח. על זה רמזו בשעס, תבואי לגברה דמרי וסייה. אשרי האדם שאדונו בעזרו, שהקדוש ברוך הוא בעזרו. תבואי לגברה דמרי וסייה, אשרי האדם שאדונו בעזרו. וזה דבר מאוד מאוד חזק. אפילו מדי חזק. תבואי לגברה דמרי בסי, אשרי האדם שכל מעשיו לשם שמיים. מתוך זה, איפה ישים יד יצליח. פעם ניגש, ראש ישיבה אחד, יצא לתר את ראשנו, בבא סאלי הקדוש. ואבא היה נוכח שם, ישב בדיוק עם בבא סאלי, זה הזמנים שיושב עם רב. ואז, תורש ישיבה ביקש ברכה מבבא סאלי, שרצה אז לפתח ישיבה חשובה בבני ברק. אז הוא חשב, אמרו לו תפתח. והוא חשבתי לקרוא לישיבה על שם בן איש חי. מה דעת הרב? חשב, אמר לו לא, אל תעיז. אחר כך שאל על מי? מי שאתה רוצה אבל לא בן איש חי. כשיצא שאלו את הרב למה? אמר, כל הצדיק בדרך כלל יסתדר איתו. יעשה קצת לשמע, קצת כמה אחוזים, יגזור קופה. אצל בן איש חי זה לא עובד ככה. בן איש חי זה רק 100% לשמע. לימים אבא פתח בן איש חי. שמע את הדיבור הזה, ואני אעשה רק לשם שמיים. בלי שום מניע אחר. ושרואים את המניע הזה, בסייעת הישמע הגדולה. אמנם יופי שנכנסו הפוליטיקאים, חריבו את העולם. בלבלו וטשטשו והרבבו את כל הגבולות. זה לא משנה עכשיו זרם, עדה, לאום. שטות אחת גדולה. הם הרבבו את כל המושגים. אבל מי שמחובר לתורה לשמה בתארה, אין לו שום מניע אחר, זולת כבוד השם מלא. ועברו איזה 30 שנה מאז, ויום אחד, בדיין אחד, שהיה קרוב אצל אבא, מבין הדיינים שהם מאוד קרובים אליו, ואני זוכר שהוא שאל את הרב, איך הרב מסוגל, לקחת עליו עול כל כך גדול, על עול שהרבה מאוד משפחות שהיה מחזיק. ברמה של אלפים. אנשים עם עסק, עם עשר עובדים, מגרדים את המצח הרבה, חסוקים את החודש. אחריות של משכורות, של... זה לא מובן מאליו. זה אחריות גדולה. לא כל אדם מסוגל לקחת כזאת אחריות על הכתפיים. או לקחת אחריות של אלפים, זה מספרים שלא נתפסים לפעמים. זה חסד השם, זה הרבה ניסים ונפלאות בכל שנייה, ניסי אחת שבורה לתימנו.
ואז הוא שתק לרגע, ואחרי כמה שניות אמר לו משפט. אני דומה, הוא אמר לו, נהג אוטובוס. אלה המחשות, מי שהכיר אותו, קורות לשערה. אמר, אני דומה לנהג אוטובוס. מה הקשר לנהג אוטובוס? אז אמר לו, נהג אוטובוס, יש לו 60 מקומות. אתה יודע, לפעמים, עומס, פקקי, לחץ, ירושלים, כל מיני מצבים. דוחף, יאללה, תעלי, מה תשאיר אנשים בתחנה? יש לו מצפון. מה, למקום 60, 80, 90, מחלק באוטובוס. כל מדרגה עומד עליה, שתי בני אדם. רק מחכים להגיע לאיזה מקום, פתח מילות. אבל בינתיים נוסע, הוא יכול להרביץ את הדרך. אין לו בעיה, הוא ירביץ את הדרך. כל זה בתנאי שהכל שלם אצלו. אבל בשבריר השנייה הראשון, שיתגלה חור הכי קטן בגלגל, שמה הוא יצטרך למצוא את המקום, לעצור בצד, כדאי שיעצור מקום בטוח, עד שיבוא להחליף גלגל ותקן את התקלה. אבל שם כולם יצטרכו לרדת מהאוטובוס. כמו ככה זה. כל עוד שאני יודע שאני עושה רק לשם שמיים, נשמע, כל המניע שלי זה רק כבוד השם יתברך. זה רק מה רצון השם, אין לי חשש. זה שלא. זה לא משנה אם תכתוב אחד, או אחד ב-0-1, או אחד ב-300 אפסים. זה ממנו אליו. זה מעבר מכיס לכיס. אבל ברגע שאתה תתחיל למשוך אינטרסים, זה מסוכן. זה מסוכן. קיום של דבר זה רק לשמה שלו. וזה שורש הברכה והצלחה. פעם ראיתי לאתר את ראשנו, רבי יעקב אבוחצירא הזכות דגד עלינו, שהוא הביא בעניין הזה תוספת. אבל תראה, מה בין העושים לשמה לעושים שלא לשמה? כמובן, לשמה לפחות לשמה, גם לשם שמיים, גם לשם הכיס, גם לשם האינטרסים, גם פרנסה, גם הכל ביחד. מה בין זה לזה? הקדוש ברוך הוא בוחן כליות ולב. יודע את החכם שעומד מול, אם באמת כל המניע שלו זה רק לשמה, אלו. מערב בא אדם אחרי 120 שנה למעלה. ואפילו זכה אותו אדם להעמיד תלמידים הרבה, ולהקיל קהילות ברבים, ולעשות סמינרים גדולים במוסדות ענפים. וכל כך רבים זכו ליהנות לאורו, וזיכה את הרבים, והעמיד הרבה משפחות, וזכויות בלי סוף. הדבר הראשון שמסתכלים למעלה, כמה לשם שמיים היה שם. אם כל המניע שלו היה, שימו לב, רק לשם שמיים, אבל רק לשם שמיים, הזכות שלו היא בוקעת כל הרקיעים. זה יקרא בזוהר סליק ובקה רקיעין. אז זה שעושה לשם שמיים באמת, זה יקרא סליק ובקה רקיעין, אין דבר שיכול לעמוד מולו. אף אחד לא יכול לעמוד מול העוצמות שלו. וכמה שכאן נראה בעל עוצמה, זה לאין ארוך. אלפים, רבבות, ריבי רבבות, זה לא נתפס, לאין ארוך זה שם. אבל אם הוא עשה לא לשמה, השם שלו בכלל לא מופיע למעלה. בכלל לא מופיע. הוא בכלל לא מופיע, זה מביא את הנפש. הוא עבד כאן 80, 90, 100 שנים, והתרוצץ כל החיים, לא מכירים אותו בכלל למעלה, הוא לא מופיע בשום מקום. איפה שתקיש את השם שלו, קודם כל לא מופיע. לא קיים שם כזה במערכת. הוא יקבל בעולם הזה בלי סוף שכר. הוא ייגש למבחנים, ירשן לציון, אלו כבוד בלי סוף, אשל, חיבה מטוסים. כל מה שהוא רוצה בעולם הזה יקבל.
אבל בזה הוא גמר את כל הקריירה שלו. רבי יעקב על פי זה מסביר את כל הפרשה של עבד עברי. זה מפתח שהכל יעמוד עליו. תחשבו אחי וידידיי, כמה הדבר הזה נוקב. תחשבו, גם אתם שאיתנו בשידור, בבית עם העניינים שלנו חמישי, תחשבו רגע, כמה הדבר הזה מביא. כבר עושים מצווה, רוצים לשווק אותה למעלה, או לפרוע אותה למטה. יש לך, בוא נתרגם את זה בשפה שהבינו, מניה. אתה יכול עכשיו לתרגם אותה ל-2,000 שקל. ואתה יכול לתרגם אותה עוד כמה זמן, אבל זה 200 מיליון שקל. אבל עכשיו אין לך 2,000 שקל. זה 200 מיליון או 2,000. זה לאין ארוך. הכלל הוא, כך קיבלנו מהבא תרדור שלנו ביורה מיכאל, זכות להגן אלינו. כל מה ש... נפרע כאן, לא מוכר שם. כל מה שלא יודעים עליו בכלל כאן, נעשה בתכלית הצינה, בקדושה, לשם שמיים, לא נזכר כאן בכלל, נחקק למעלה. זכית לעשות צדקה. זו זכות גדולה. להיות מהנותנים זה זכות. לזכות להיות מהנותנים זו מעלה גדולה מאוד. אבל אם פרסמת ויודעים מזה, הפסדת. אז קבל על זה כאן. מחרת בו עסקה, תיקח אותה. אם איזה מלאך מליץ יושר, תיקח. תצליח, תתעשר, תגדל, תהיה קבלן גדול, תהיה משהו. קדימה. אבל אם לא יודעים מזה כלום, גם אתה עצמך, רגע אחרי שכחת. כבר לא קיים אצלך מערכת. אני אתפס שם. לאבותינו היה משפט שגור על לשונם. נשמע פשוט. אבל בעיניי הוא חובק עולם. הבא היה חוזר עליו לא מעט. הוא אומר, נתת, שכחת. טבעו של עולם, אדם צריך את הקצת מסביב, קצת אגו. העולם עובד על האגו, לא? כשעושים נשמע, אין כלום. יש כבוד השם מלא. כבוד השם מלא את כל הארץ. וזה כוח, וגדול לא עושים נשמע. עוד אפשר לציין, שכאשר התורה של הרב היא רק לשמה ולשמה באמת, רואים את זה בכמה ממדים נוספים. למשל, הוא יכול לדבר לציבור מגוון. יש שם תלמידי חכמים לצד פשוט העם, יש שם כל מיני סוגים של קהלים שונים, וכל אחד יבין מה שיבין, אבל בדיוק יחשב כאילו הרב מדבר רק אליו, כאילו הרב היה מתחת המיטה שלו באותו לילה. אוי ובואי, מה מתחת המיטה שלך? גם לא חמצן, גם... זה לא המקום שלו. אבל כמו שאתה הרגשת ככה, עוד 1,000, 2,000, 5,000 איש בדיוק הרגישו ככה. למה? התורה שלו מתכווננת בהתאם לכל נשמה. אבא, הרב, אתה רואה שלנו רבי יורם מיכאל זכות להגן עליו, סיפר לי פעם, הוא נסע, לענייני הישיבה למקסיקו. כשהוא ממנו, למסור איזה שיעור שם בפני קהל מקסיקני. אמרו, דוברים עברית? אמרו לו, לא. אז צריך מתורגמן, אני מדבר עברית. אמרו לו, תדבר. הוא דיבר שיעור שעה, ולכאור אף אחד לא מבין אותו. אף אחד לא מבין אותו. אמרתי, מה דיברת איתם? אני ראיתי על הפנים שלהם שכולם יש להם גויות. הם חיים במקומות אסורים. אז הוכחתי אותם תוכחה קשה, האבון הזה שפגם הברית על הגויה, ואמרתי להם דברים כדורבנות. אמרתי, והם הבינו? אמר, הבינו, לא הבינו? כולם זלגו עניהם דמעות. כולם השפילו עניהם בקעקע, כולם זלגו עניהם דמעות. אחר כך שקיבל את הקהל, היה לו מתורגמן, שתרגם אחד אחד, ואבא הוכיח אותו גם באופן אישי. במקום להגיד לו, להחניף לו, לבקש כסף, מה פתאום?
אני צריך אותך, אתה צריך אותי. איך, גועל נפש. הוא ביזה אותם, והשפיל אותם, הוא עשה להם תוך אחר קשה. כולם הורידו את העיניים שלהם לרצפה. הוא כן הבנו כל השיעור שהיה בשבילי. כולם הבנתי כל השיעור בשבילי, כל השיעור בשבילי. תראו מה זה כוח. יהודי, הנשמה שלו מבינה. גם יש כמה קליפות מסביב, זה אור בפרח. וזה צריך לדעת, שהתורה לשמה פועלת הרבה רושם. יש גם באור החיים הקדוש, נדבך נוסף ורובד נוסף, דיברנו על זה כמה פעמים בעבר, באור החיים בבראשית, א' אופן י' ז'. או ירצה שמדבר מכמעט נפשו, תכיר בו הנפש השומעת, תקבל תוכחת מוסר. אבל המדבר מן הגוף, אין שייכות לדברים כלל. כי דברים היוצאים מן לב ירא וחרד, נכנסים ללב ירא וחרד. אדם שמדבר מהגוף, נתפס בגוף. זה נעלם. אבל אדם שמדבר מהלב והנשמה, יכול לפגוע את כל הריקים. פעם אחת, היה חכם אחד. אברך קדוש, כולו תורה. שקוד על התורה בקדושה וענווה, ירד שמיים. לא רואה שום דבר, זולת כבוד השם. הלך בדרך, פתאום פגש, קבוצה של כמה אנשים, יושבים איזה שולחן של דמקה כזה, שיש באיזה כמה מסכנים יש בקרנות. ומאמרים על כל מיני מספרים, כל מיני זה. יצא שהוא שמע כמה משפטים שמישהו זה הימורים קשים. זה מה? יהודי ירא שמיים, עם כיפה יפול להימורים. פסול לעדות, דברים קשים יש בזה. 13 דברים פסלים את האדם לעדות. אם מחתום על כתובה, כתובה פסולה. זוג הזה רווק, לא נשוי בכלל. דברים קשים. צריך להיזהר. עצר, שין המסלול, דיבר איתם רבע שעה, מוסר נוקף. הדברים של ירדו חדר הבטן. היה שם על שולחן שקית, אולי 100,000 שקל. כל אחד שם, כל המגיסים זרקו בשקית, אמרו לו, הרב, דברים שלך, חדשו בפנים, קראו אותם לגזרים. לכל עסקית, לצדקה, תהיה להם לכפרה. היה בשוק. טוב, הלך לשם שמיים. עבר שנה, נגמר הכסף. קצת אכל, קצת פיזר, קצת זה. מה טוב, עם אבא, יש עוד בנק חדש. לחשורה של האימורים. ראתם משום עוד פעם, עוד פעם מתחיל להוכיח אותם. כל אחד קם, נתן לו איזה אגרוף. אחד מפה, אחד מפה, אחד ואיתה. אם נסענו, הייתי במקום רחוק. אז ראיתי שם פועלים ערבים חמורים, עמדו מלחמור. עובדים, זה מדרכה, זה 10 פועלים. פתאום אחד, לא יודע מה, משהו אחד מהם, זה כנראה גם חמור, גם שפן, גם נחש. לא יודע מה עשה שם, אני רק ראיתי באוטו, היה פקק. אז מה שחיכינו בפקק, אז הוא נתן לו ביתה, פתאום עוד 3 נתנו לו אותו עגל ביתה. פתאום מישהו התנפל עליו, אוי אוי אוי, איזה דפיים. וראית פה איזה מוסר נוקף. איך אצלם? אין ערך לחיים בכלל. החיים של אדם זה כמו יתוש. אתה רואה את זה גם בנהיגה שלהם, רואה את זה בכל דבר. שם מציל, השרמי שלא מתעסק איתם, לא עובד איתם, לא מתפרנס איתם, לא כלום. כלום, כלום, כלום. שיהיו מנודים לשמיים ולארץ. אם הוא דובר רב זה גם בסדר, לא? הם צריכים כלום לתת להם, לא לקנות, לא למכור, כלום, כלום, כלום. אם יש לך איזה ביוב רחב, תראו את זה, רק שאולי סתימה, חבל. רוק אותם לאיזה אוקיינוס,
ניתן לה קרישים, יש להם הרבה בשר, רק שלא בשר מסריח. זה לא. אבל אני נסעתי משם עם הרבה בשר, אמרתי, תראה מה זה. אין להם שום ערך לכלום. שום כלום. שום מושג. פתאום מרים עליו, זה סלע כזה, הוא מוריד לו. לך התחיל לו, הורג אותו עכשיו, לא? זה לא משנה כלום. שבר עליו מקל. אתה רואה זה ככה, אתה אומר, איך עושים את זה לך? יהודי לא יכול לעשות את זה. אצל ידי במהות שלו יש רחמנות, יש רגישות, אין כלום, חשים, צפרונים. השם מרחם עלינו. אז אומר הרב, שאדם מדבר לשם שמיים, וכל המניע שלו זה רק שם שמיים, הוא יכול להמיס ולהתיך קרש מקלט. גם בי 400 יכול להמיס אותו. אבל שהמניע שלו זה אינטרס, או בפרח. זו הסיבה שבפעם הראשונה נתנו לו כל מה שהיה. פעם השנייה נתנו לו מכות. כי לא נשמע שלו דיבר, הגוף דיבר. אם הגוף דיבר, זה לא אנחנו. אין לך שום עדיפות עלינו. אין לך שום עדיפות עלינו. וזה כוח של הרב הגאון. אז כל העוסק, מחילה בתורה לשמה, אומר זה גמר שם, סליחה, זה המרשל, גמר בתנית זין. כל העוסק בתורה לשמה, תורתו נעשית לו סמכאים. מתוך שהיא נעשית לו, נעשית לכל העולם סמכאים. התורה, אנשים שיקשור ברב אמיתי, ונושמים את התורה שלו, הם חיים את התורה שלו. כל ההנהגה שלהם זה לפי התורה שלו. אפילו בענייני היום יום שלהם, הם משלמים שיעור ומקבלים תשובה בתוך השיעור. אחת הבנות שלי שתחיה, הגדולות, רגילה מילדות, היא גדלה על ברכיים של אבא שלי. כל הילדים שלי גדלו על ברכיים שלו. והייתה רגילה לחלוק איתו ואיתי כל פרט הכי קטן בחיים שלה. גם כי ילדה קטנה. עד היום. יש לו כל מיני ספקות טבעיים בחיים, כאימא, כאישה, כקרת בית. היא בשיא הפשטות ניגשת לספרה, לקחת ספר של סבא, היא מקבלת אותו רגע תשובה. יום אחד, היא גרה במישהו על משהו מסוים, התלבטה אחר כך אם זה היה נכון או לא נכון. נשאל לספרה, לקחה ספר של סבא, סבא כותב לה, גם כשמגיעים מצבים כאלה, לא צריך לגעור על דבר הזה והזה. זה מבהיל כאילו. מי שתלמיד נאמן, גם אחרי 120 שנה של הרב, זה לא מזיז כלום. לא, הקשר הגופני לא מזיז כלום. זה לא משנה אם הוא קנו באנגליה. המענה הוא מענה. התקשרות אם היא אמיתית, אין לה גבול. אבל בתנאי שהיא אמיתית. זו הסיבה שהיו חסידים מוסרים נפש להגיע בחגים אצל הרב שלהם. מתוך שהם לא היו מחזיקים מעצמם כלום. אמרו לפחות נסמוך על הרב שיהיה לנו מליץ יושר. יוכל להמליץ עלינו טובה ברכה. מכאן נבע המנהג הזה שנשים אצל כל מיני גדולים, כל מיני מקומות. באמת, באמת, אני לא רואה עניין לצאת מהארץ, אבל אני כן רואה עניין שאדם ירבה בזכויות. זה כל אדם צריך לרבות בזכויות. גם השתנו הדברים בעולם. פעם היה יותר אפשר בעולם לנהוג הרבה דברים שהיה. מנהג העולם ככה, אדם יצא מהבית, 30-40 יום, אתה לא מרגיש ככה, זה דרך העולם. רוב האנשים, אפילו לפני 60-70 שנה, עוד ככה היה. רוב האנשים יוצאים מוצאי השבת, יום ראשון בבוקר אחרי שחרית, חוזרים או חמישי בערב או שישי בבוקר. למה? העבודה שלו הייתה בשדה, בשטח, הוא יש לו למשל צון. זה רחוק. עד שילך, עד שיבוא, זה הרבה זמן דרך. זמן זה צריך להתפרנס. אז אם בדרך כלל חיים בשטח, היה שונה. תורגים שולחן ערוך אפילו, הלכות תלמוד תורה, ביורד דעה שמורה שממבר. פוסק שאדם לכתחילה יכול ללכת 30 יום מהבית ללמוד תורה, בלי לבקש רשות מאשתו. אבל אנחנו חותמים בכתובה, אנחנו חותמים בכתובה על 10 דברים.
אחד מהדברים, לא יוצא מאותה ארץ, מאותה מדינה ברשותה. אז בכתובה של ארץ ישראל, שגרים בארץ ישראל, בארץ ישראל, עשינו חופה למשל בארצות הברית כמה פעמים, אז מה אנחנו כותבים? אני לא אכתוב בכתובה לא יוצא מארץ ישראל. אז אני אמחק את זה, אני אעשה קיום, אני אעשה, לא יוצא מאותו מקום שדרים שם. הוא גר במיאמי, אז מיאמי, הוא גר בלוס אנג'לס, לוס אנג'לס. אבל בסתם אסור לאדם לצאת מהמדינה בלי רשות שלה. הוא מתחייב לזה בכתובה, ברגע שהוא עובר לזה, הוא עובר לכתובה, ואימא שם שבועה, עבר על שבועה חמורה. לכן כל הבורחים, כל מיני מצבים לאומה, אני לא בטוח שהם עושים זכות, לפעמים זה חובה. צריך גם לשקול נכון את זה. לא צריך לתחון את המוח שתגיד כן. צריך להבין את השלמות שביניהם. אבל מרן שולחן ערוך כותב, בשביל ללמוד תורה אפשר 30 יום ללכת גם למקום אחר, גם בלי לבקש רשות ממנה. אם תגיד ל-30 יום לא תבקש, תמצא את עצמך כבר אחרי בית הדין, לא איפה. כמה פעמים הגיעו אליי מהמשטרה בכל מיני סיטואציות, שאני אעזור להם למצוא נהדר. כמה פעמים הגיעו אליי כאלה דברים. אמרתי לקצין אחד שבא אליי, מה מצאת בי? ואמרו לי שדרכך אני אוכל לגלות. כתוב לי מודיעין. אמרו לי, לא, ככה, אבל... אמרו לי, הרב, אתה מבין, אבל אתה מבין. טוב, אני אנסה להבין. אז הוא שאל אותי, גם אמרתי, הוא תחפש מקום פלוני, אולי שם. באמת, הייתי לשמוע, זה בדיוק היה זה. פשוט אין דן דינו, יצא ככה בדיוק. אבל זה היה ממש יפה, זה. ופעם אחת גם לא ידעתי אותי, לא יודע. פעם שני אמרתי לו, תראו, הוא סובל מרורים מסכן, אני כבר מציע לו קרניים. קצת נחה, אבל אל תפחד, הוא חי, הוא בין החיים, עוד שבועיים הוא מקבל זכיל. בסוף ככה היה, יום אחד אני עבודו כאן בתפילה, מוצא לי מישהו גע, אם פה הולך למשטרה, תסגיר את עצמך, חצי מדינה מחפשת אותך. כן, חצי מדינה חיפשה אותו, לא צוחק. כל מה שרק אפשר במערכת הביטחון אפילו, לא מצאו את הנחש הזה. כמו זיקית ככה, פק, פק. כמו מתחלף הגוונים לפי האפר, לפי המצב. עבר מתחת העיניים שכולם עבר דורגש בו. כן, יש דבר שמולד. הוריד אותו מקום פלוני אחרי שעה, היה כמו שד בצד השני. כן, יש גם כאלו יש תרללות. ראיתם? עכשיו באמת מה קרה שם. אם הוא הולך ללמוד תורה, 30 יום לא צריך. אם אתה יכול 3 שעות בלי לדבר איתה. אני מחכת אליך 50 פעם ביום, נגיד, לפעמים רק 10. וגם אז כל תנועה, כל... מעידן הטלפונים, כל השתנה כל העולם. אבל תראו מה זה כוח של לימוד תורה. תראו מה זה כוח שאדם קשור במקום של תורה. צד של תורה מביא את האדם למקום לגמרי אחר. מעלה אותו למקום נקי, נקי, טהור, טהור, טהור שבטהור. וזה דברים שאין בהם מחיר. אז אני כגדול העוסק לשמה שתורתו נעשית לו שם חיים. אבל לא רק שם חיים בשבילו, שם חיים לכל העולם. כי השם עוזר לאלפי אנשים לבנות את החיים שלהם על פיו, על פי התורה שלו. כל העוסק בתורה שלא לשמה, חס ושלום, נעשית לו שם המוות. שימו לב, זה אותה תורה. זה דבר שאני הרבה שנים נבהל ממנו מחדש כל פעם, אולי 30 שנה, כל פעם נבהל ממנו מחדש. כל פעם ממש נבהל ממנו מחדש. אבל זה אותה תורה. דרך משל, קח את המים האלו. אני אומר לכם רבותיי, המים האלו, מים של נביאות, מי מעיין, נקי, טהור, שם חיים. כל מי שישתו אותם יחיה. אחד שתה אותם חי, שתה חצי כוס, השני, שתה את החצי השני, מת. זה אותו מים. אני יכול להגיד המים האלו, חיו אותם, המים האלו, הרגו אותו. איך אותו דבר, לזה חיה, לזה ימית. אמר רבי ישחק במדרש, זרוק חוטרה באווירה, ועל עיקרי הוקעים. כל דבר שואף לשורש שלו. כל דבר שואף לשורש שלו. תודה רבה. שואף לשורש שלו.
העת הזה בא מלמטה. גם אני זרוק אותו עכשיו למעלה עד הגג, מה יקרה לך דקה? פה למטה. הנדליג אפור. אש, נכון? מה יקרה לאש? תעלה למעלה. אני אפור את הגפור, האש תעלה. אני אזיז אותה ימינה או שמאלה, היא תעלה. כי אש באה בשורשה מלמעלה. להבדיל הנשמה שלנו, באה מכיסי הכבוד. מה שהיא לא תעשה, תמיד היא תחזור, תשאף לחזור למעלה. משם השאיפה של אדם תמיד להתקדם, תמיד להתרומם, תמיד לצעוד הלאה והלאה והלאה והלאה. נר אדוני נשמת אדם, הנשמה כמו נר. הנר אף פעם לא עומד. פעם ראיתם שלהב את הנר שעומדת? טיפה, טיפה, פתאום בום, בום, שכל הזמן מרצד להרבה רוחות. זה מסודר כל הזמן, זה מסוכן. יש שפה שנקראת שלהב את הנר, אתם יודעים? כמו שיש עברית, אנגלית, טורקית, יש שפה שנקראת שפת אילנות. יש שפה שנקראת שפת שדים, שפת רוחות, שפת פירקוס. מה זה פירקוס? יש כל מיני תנועות בגוף, רציונליות ולא רציונליות. זה שפה. יש דברים נשלטים ולא נשלטים. כתבנו זה בחלב הארץ. חלק ב' פרק ז', תיקון מידת החוכמה. תיקון מידת החוכמה, תראו חלק הארץ, חלק ז'. פרק מתוק, מתוק, מתוק. מתוק, מרתק ומעמיד אדם גבוה, נכון. גם מישהו גבר רבה ותמיד חכם, הוא מבסס הרבה חושים. פרק יפה יפה. שם מתאר, הבאנו שם ציטוט ממרן החידה, זכות הגדלנו. מי נקרא חכם? 15 חוכמות בתורה, ועוד 7 חוכמות מחוכמות העולם. משקל, משקל. כשאני כתבתי את זה אותו לילה, אני זוכר. אמרתי, אולי, ספק ספקה, אז הרב עובדיה בכוחו גבוה אותו. אמרתי, אולי הרב עובדיה יכול לעבוד עליהם. אולי, כולי. אולי גם הרב אליהו או מרדכי. זה לא מושגים נתפסים בכלל. אבל זה בדיוק הנקודה. שאדם עושה רק לשם שמיים, כל מה שהוא עושה זה שם חיים לעולם. זה שם חיים. לכן איפה שהוא הגע, יתברך. איפה שהוא הגע, יתברך. מי שעושה לשם שמיים, חייב להתברך. בנקודה הזאת, נפלו רוב העולם. מחילה, אפילו הלומדים. לומדים מתוך אינטרס. שאלתי תלמיד אחד. אומרים דרכי הרבה. הרבה מאוד מפורט יוסף. שאלתי כמה שאלות. מהתשובות ראיתי איפה עומדי, הצטערתי בשבילו. עכשיו באמת אני אשרוף חצי יום להסביר לו. לא יכול. אבל אתה רואה את המרחק שלהם מנקודת האמת. המניע שלהם זה רק האנוכיות שלהם. אז מאבדים את הכל. כזה גם הוא יגדל ויהיה אילן גדול, רק כאן בעולם הזה. תורה שלו לא תעשה רושם בכל העולם. היא לא תעשה רושם בכל העולמות. תורה שעשה רושם בכל העולמות, זה רק מי שעושה נשמע בבית הארה. לשם השם, בדרך כלל אנשים כאלו, הם גם לא רואים חיסרון. הם רואים את המעלות של כל אחד. גם שיבוא לו אדם הכי רחוק בעולם, לפני שהוא יזהה את הבעיות, הוא יכול לזהות בעיות, וזה לגיטימי לזהות בעיות, וזה נורמלי, הוא יזהה גם 80 מעלות. הוא יראה עשרות של דברים נפלאים באותו אדם. בעוד שכל מי שמסביב יגיד מה זה חלאה. חלאה אתה לא תגיד. זה יעלם יקר, כולו חסד, כולו צדקה, כולו נתינה, יש לו גם עין טובה, יש לו לב טוב. אז הוא נפל לפה שנפל. אבל אני לא בטוח אם אתה היית עבר את הניסיונות שהוא עבר, והוא עובר, היית שורד את זה. לא בטוח שהיית מגיע למקומות אחרים. תראו איזה מבט יפה זה. ומשם הוא מתחיל למצוא נקודות טובות, ולהעיר לכל אחד. וזו נקודת חיבור שכל אחד מתחבר איתה.
היפה שאדם זוכה לגדל בית ככה, במבט אופטימי וטוב, מתחיל לרומם כל אחד, כל אחד מוצא את מקומו, את עניינו, ומשם כל הבית הופך להיות בית בריא, יציב, בטוח ושמח. לא כן בבית שהביקורת מנת חלקו, הקינטור והחוסר סביעת רצון, זה בית שהחורבן קרוב אליו מאוד. היום אנשים לא מסוגלים להכיל ביקורת. אי אפשר. היסורים כל כך גדולים בחלל של האוויר של העולם, העולם לא יכול להכיל ביקורת. אי אפשר. גם שחייב, צריך להלביש את זה ב-200 סמיכות של אהבה. ברמה של 200 סמיכות של אהבה. והלוואי, וכולי ואולי והלוואי. העולם לא יכול להכיל ביקורת. לכן אפילו בין הורים לילדים, אתם תראו את זה, ברגע שיש הרבה ביקורת, נסתמם הכלים של הילדים. אם רוצים שהם יכילו, שהם ילכו בדרך שלנו, רק להעצים אותם. רק לקשור קשר של קיימה וקשר של אהבה. אם הורים שכל דבר קטן מפיל את אבא שלהם, את אמא שלהם, הם לא ידעו לשרוד את זה. הם לא ידעו לאכול את זה. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה במקומו. הם לא ידעו לאכול את זה. כדי שילד יכיל, אתה חייב לפתוח אותו. תמיד נזכור את המשפט הבא. כתבנו את זה בהקשר אחר, בחלב הארץ, גם חלק ב', חלק יפה, פרק. לא, תחילת ז', חזרנו לאותו מקום. זה מתאים, זה פרק של נושא שלו, זה חשבון הנפש. וזה מתאים מאוד לאלול. עכשיו זה העבודה של חשבון הנפש. והפרק הזה הסברנו, זה חצי כרך בערך, הפרק הזה, פרק ממש יפה. הוא שווה לכל נפש גם, סייעתא דשמיא שמעזרה לכתוב אותו. בצורה מאוד פשוטה. כל הכתיבה של חלב הארץ לוקח דברים מאוד גבוהים, בספר שכל איש ואישה, נער ונער, הילד וילדה יקרא ויבין. גם שיש דבר קשה, אפילו קטעים של זוהר או קבלה, תרגמנו לספר שפשוטה, רק לאכול את זה, רק לקרוא. ושם הבאנו, טבע החום, וזה בכותרת שורש כישרון הלומדים, טבע החום לפשט, טבע הקור לקבץ. מה קורה בחום? עכשיו קיץ, 40 מעלות. אתה נוסע בכביש, האוטו חורק, לא כי הוא חורק, כי הצמיגים נשרפים על הכביש. אתה שומע כל מיני, חם! מה קורה בחום? הכל פי שתיים יותר רחב. כי חם לאנשים. החום הוא קשה. שילה קייטה, קשיין מקייטה. סוף הקיץ, יותר קשה מהקיץ. זה כוח. אבל טבע הקור לכבץ, אתה הולך מינוס 2, מינוס 5, מינוס 10, וואו זה כיפון. זה אופייני, הרבה פעמים שאנחנו נוחתים בארצות הברית, אז בתור הטרמינל זה נוח, יצאנו מהמטוס ישר לשרבול, ובטרמינל זה מזג אוויר נוח. אנחנו בדרך כלל נוחתים, עושים טיסת לילה, נוחתים לפני נץ, ואז אני עושה נץ, ושם עושה יום אחד מהבוקר עד הלילה וחוזר. כל פעם איפה הוא נופל, כל חודש איפה הוא נופל בעולם, על המזל, מאיר את המקומות וחוזר. נעשה ששמונה כמה אני אספיק שיעורים שם ואני חוזר. בדרך כלל יוצאים לפני הנץ ובלילה חוזרים למטוס. אז כשיוצאים מהטרמינל, אחרי זה שעה שאתה בתוך הטרמינל ועם עוד 10-12 שעות באוויר, אז אתה בתוך טמפרטורה די יחידה. פתאום יוצא לאיזה בום, 6 מעלות, או מינוס 5, מינוס 8. זה מכת קור, זה מכת קור ממש, אתה לא רואה את זה בכלל. פתאום אתה מרגיש, וואו, כאילו נכנסת לחדר קירור או לקפה. אז רגע, אדם יכול להכיל לזה, אבל שעה, שעתיים אפשר, זה קשה מאוד. אני זוכר בפעם הראשונה שהגעתי לאוהל של הרבי מלובביץ', היה 2 בלילה, עשיתי הכנה עד 3, נכנסתי מ-3 עוד 5, היה מינוס 8 מעלות, היה גובה 80 סנטימטר שלג.
אחד העוזרים שנסעתי אותו פעם, הייתי 10 שניות וברח בפנים. אני התלבשתי פשוט, לא... נהיה לי נפלא, הייתי שעתיים לבד, ממש נפלא, היה חוויה ממש מתוקה. אבל זה זכות גדולה. אבל לא כל אחד יכול לעמוד בקור, זה קשה. אותה פעולה קורה גם בנפש. כשאנחנו יוצאים לדברים שעושים חום, מפשטים. אתם יודעים מה זה מפשטים בשפה פשוטה? תתרגמו את מפשטים שאני מתכוון עכשיו בשפה פשוטה. פותחים. יש לך פתח כזה דק, דק! פתח אותו כמו אולם. קל למלות! אבל תסגור אותו עכשיו, תסגור, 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 עד שהיא כמו קש. איך תמלא קש? אפשר למלות קש. אבל זה הרבה יותר קשה. זה שורש הקריסה ונפילה ברוב הבתים בדור שלנו. כי הם מקבצים קיבוץ על קיבוץ על קיבוץ על קיבוץ על קיבוץ, סתירה על סתירה על סתירה על סתירה, בנפש של הילדים, אחר כך מצפים מהם לטוב. ילד זה לא מכונת ביקורת. תשאל את עצמך כמה פעמים ישבתי איתו, ושאלתי אותו, מה שלומך המתוק? איך אתה מרגיש? מה עבר עליך? איך עובר עליך? בלי שום עניין, רק להתעניין בו, זה הבן שלך, זו הבת שלך. זה חתן שלך, הוא הבן שלך. כמה פעמים נכנסת לחיים שלי, לבדוק באמת מה שלומו. לא מחטטנות, לראות שהוא בסדר. הוא בעל משפחה, הוא צעיר, אולי לחוץ לו. קח 10,000, תחלק. אין מה לעשות, אתה חייב לתת להם אוויר. אם לא תיתן להם, על מי משענו? אבא טוב הוא לא... כשמחתנים ילדים לא מסיימים, רק מתחילים. ככה אבא שלי היה אומר. כשמחתנים אז מתחילים את הפרק האמיתי. הדאגה היא אף פעם לא פוסקת. וזה נקרא טבע, אנחנו נפשט, תפתח את הלב. אתה לא יכול לטחון אותו בביקורת על ביקורת על ביקורת, ולצפות גם שהוא לא יקלוט, גם אם הוא רוצה לקלוט, הוא לא יכול לקלוט. כלים שלא מקובצים, כלי הנפש שלו סתומים. אבל אם הוא יחווה אבא אמיתי, ישר, עומד בדיבורו, לא משנה, זהיר בלשונו, נקי, טהור, קדוש, לא נמשך לחומר, לא כל איזה משבר קטן מפרק אותו. לפעמים משהו עושה מתנה, עושה הפסקת חשמל, מתנה, באמת מתנה. שעה המזגן לא עובד, אז הוא לא עובד שעה, אז מה קרה? ובדיוק על המזל אותו יום, גם היה זה 30-40 מעלות חום, אתה רואה, בתוך דקה אתה רואה את האנשים. מישהו זה, כולו בסדר. אז קצת נוזל למים, לא נורא, כולו בסדר. יש אנשים, זהו, עלה לו הפיוז למוח, זה עכשיו כמו שור. זהירות, סכנה, במקום כאן בונים, כאן טרופים. אז אי אפשר, כאילו מסכנה אישה כזאת, היא אומללה, באמת אומללה. ילדים כאלו, הם אומללים, הם חיים בתסכול נורא נורא, צריך לרחם עליהם. לא פלא כל מה שעובר עליהם. קצת רואים אדם, כל בסדר, השתבח שמו. אתה רואה חם, מה ברוך הוא, שמו פחות מגיענו. קרה בסדר, לא קרה כלום. מה, לשבור כלים בגלל חם? אז לא נורא. לא קרה שום דבר, לא קרה כלום. לא קרה שום דבר, אז מה? אז לא היה, אז אין מזגן. או מה עשו לפני 20 שנה, 30 שנה, 40 שנה? שהייתי ילד לא היה שום מקום מזגן. אני לא זוכר מזגן. עשיר עם אלה מבינטילטור. כן, היום, אתה אומר, מעברר, לא יודעים מה אתה מדבר בכלל, מי מכיר מה זה הדבר הזה? כבר לא רואים את הדבר הזה בכלל. תגיד לך, נו, מה פתאום? זה לא מכבודם להחזיק את זה בכלל. ומה קרה? ואיך גדלו כל האבות, כל השנים, איך חיה העולם? בסדר, אנחנו לא שואפים לשם. אבל לפעמים אתה אומר, ניסיון קטן, זה רק הניסיון להביא את האדם לאבן בוחן. באמת איפה הוא נתון? יש אחד עולה לאוטו לפני שהוא מניע, קודם כל מזגן עד הסוף, קודם כל פול, חסר שם משהו יתרות. בדיוק היום אחד השם לוקח לו את הגז מהמזגן, עכשיו תתחיל להתבשל, בוא נראה אותך. זה ניסיון פשוטים, זה ניסיון שכתאבט. אני לא יודעת איך אנחנו עומדים בהם. תזכרו, מניסיונות רק גודלים.
העבודה שלנו זה זיכוך הנפש. טהרת הנפש. טהרת הלב, טהרת הנפש. כשאדם מטהר את הלב, מטהר את הנפש, וצועד למקום אחד, הקדוש ברוך הוא בעזרו. הקדוש ברוך הוא עומד ולעזר בסיוע גדול מאוד. מעל המשוער, מעל המצופה, מעל טעם ודעת. זה כוח גדול. וזה מדד. אז עוד פעם, טבע החום לפשט. טבע הקור לקבץ. איפה זה בנפש? שילד רגיל יקבל מחמאות מאבא שלו, אמא שלו, העצמה, מילים שמעצימות. לא סתם מחמאות. לא תלוש. אמיתי מאוד, מדויק מאוד. אבל מאוד, מאוד מדוד. מאוד מכוון. ונכון באמת. ומשם הוא מקבל. כשאדם, ילד רגיל לקבל מחמאות, יודע שהוא גדל במקום שאוהבים אותו, שומרים על מילה, מכבדים אותו, הוא יכיל לו הכל. גם שתרצה להגיד לו משהו, הוא ייקח את זה ברצינות, ונכון וטוב, לא מוקצן ולא מוגזם, וכל דבר יהיה בכלים, בדיוק קורות לפי הכלים, הוא ידע לשמור על הוויסות הנכון, על הערך הנכון, וזה יביא אותו למקום מאוד מאוד מתוק. מאידך כאשר ההורים תוכנים ילד בביקורת, תזכרו, סותמים אותו. זה שורש הקצר שראיתי, לדעתי, לא ראיתי בשום מקום רק מהדיאגנוזה שלי לבד, שאני רואה פשוט. מדדים שלי זה מה אני שומע בקבלת קהל, מאנשים, מדי הרבה בשיעורים שאני נמצא, במכתבים, במיילים שאני מקבל. מספיק לי מרוצה של 1,000 בשבוע, של 1,500. שוברים דרך האוזן או דרך העין, 2,000 לפעמים. אתה מספיק כדי לראות מדדים, איפה העולם נתון. ונראה לי שרוב העולם, היום בדור שלנו, לא אמרתי זה אף פעם, סובלים מחוסר תקשורת בין אמהות לבנות, בין הורים לילדים. לא מעט, מתח בלשון המעטה. לא כי הבנות לא טובות, הן מצוינות. פשוט לא שמים לב איך מנווטים אותם. במקום לנווט אותם נכון, מתסכלים אותם. ילד יכול להבין תסכול פעם, פעמיים, שלוש וארבע, אבל הוא לא יודע לאכול את הפעם החמישית. והאמת גם הפעם הראשונה היא מסוכנת. זה מאוד מסוכן. ואי אפשר לסתור את עצמנו. אל תחשבו, בגלל שאנחנו בבית, אנחנו משוחררים לנפשנו. הילדים בוחנים כל תנועה, נרצה או לא נרצה. בסתר כבגרי. גם מה שבסתר ואף אחד לא רואה, הם יודעים את זה. הם יודעים מצוין. בבדיקה שלי, ילדים היום בגיל 8, 10, 12, הם טכנולוגים הרבה יותר מההורים בגילי 35, 45, 50. ההורים מבוגרים, כמה שהם נפלאים וטובים, כמה שיהיו בגיעים בטכנולוגיה, הם בערך 5-10, מקסימום 15% מהאחיזה של הילדים הקטנים בטכנולוגיה. אז תינך תגיד, אני אדם שלא יודע כלום. אז נגיד. אבל כל אדם שאני רואה שני, ילדים יותר בקיאים. הם חכמים מאוד, והם פיקחים מאוד, והם נבונים מאוד, והם גדלים בדור אחר שאתה לא גדלת בו. ואם אתה ואשתך לא תפתחו שיטה איך לגשת אליהם, עלולים לאבד הכל חלילה בידיים. פשטייסט, הבנתם או לא הבנתם? מצוין, זה מדוד, חליפה תפורה עליכם פשוט, זה לא, זה מדוד בדיוק לפי מה שאתם. לכן חייב שילד ידע שהבית שהוא גדל זה בית בטוח, שאבא ואמא אוהבים אותו בלי תנאים. ראיתי אבא אחד שמר לבן שלו. כשאתה מקבל מאבא מבחן, אתה אהוב ורצוי. כשאתה מקבל ככה, לא. הוא בונה את האבא לפי הציונים של המבחנים. אמרתי לאבא זה, אתה משוגע. הילד יצא מתוסכל. נורא נוראות. זה מאוד מסוכן. ומה הקשר? מה, כל ילדים נולדו גאונים? אז הוא לא נולד גאון. אבל הוא נשמה תאורה, הוא מאורגן, הוא מתוכנן, הוא מסודר, הוא בעל ענווה, מסירות נפש, כולו חסד, כולו צדקה, כולו עזרה. יש לו 1,000 מעלות אחרות. מה, זה מה אתה רואה? רק זה אתה רואה?
ברגע שהיא מרגילה לטחון את הבת שלה, בביקורת על ביקורת על ביקורת, על הכיסה, על עוד הכיסה ועוד הכיסה. תשמע, כיסה אחת נחמד, אז זה ככה מבט ציני לפעמים פה ושם, זה פלפל חריף מתוק כזה, זה לפעמים נחמד. לפעמים נשפח עוד קצת מלח בלחם, אתה אומר, תשמע, יצא טוב, יצא יותר טעים. אבל תטביל את כולו במלח, זה יהיה חומצה, אתה לא יכול לאכול את זה. יש מקום שאי אפשר להכיל אותו. יש מקום שהנפש לא תכיל את זה. יש מקום שהנפש לא תכיל אותו. הנפש לא תכיל אותו. הנפש לא יכולה להכיל כל דבר. הנפש לא מסוגלת להכיל, לא מסוגלת להכיל כל דבר. למה? כי השם עשה טבע, חום לפשט. וילד ששומע מחמאות, ואוהבים אותו, והוא בטוח במקום שלו אצל אבא ואמא. הוא בטוח במקום שלו, גם שהוא מאה, גם שהוא אפס, בשתיהם הוא הילד ההוא, והרצוי, והחביב, והמתוק, והנעים, והנחמד. ילדים שגדלים בעצמה נכונה, עם מילים מוגדרות, מדויקות, מתוכננות, ממש. אז ילדים שמצליחים. אני ראיתי ילדים שהיו ילדים לא למדו כמעט כלום. היו אוכלים, ישנים, ומשחקים, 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 עד שאתה לא יודע מה. אתה אותו ישן או משחק? הם גדלו בשנה, שנתיים, הדביקו פערים לימודים של 18 שנים. מלימוד לבד לא נמשע. אבל הורים שמרו עליהם בריאים. מה שהמדד המרכזי של ההורים, זה רמת ה-IQ שלהם. לוקחים אותם למקומות רק של מחוננים. ובואו נגיד שהם ככה, ודורשים מהם ככה. והם מביאים ציונים מציינים. אבל באותה מידה שהוא מביא 100, הוא יוצא מתוסכל, גבול משוגע. עד שיום אחד נותן ביתה להכל. למה צריך את זה? ומי צריך את זה? מה שהאדם משנה פזה. תמיד יש מה להעיר, אבל לפעמים צריך לא לראות. מותר לך גם לפעמים לא לראות, תגיד לא ראיתי. כשתהיה איתו בנך לבנו, קודם כל תחמיא לו, תפרגן לו, תפרגן לבת. יכול להיות קצת צעירה, עשתה איזה שטות. בסדר, זה לא בסדר. תגיד לי זה טוב, זה לא טוב, זה לא בסדר. ראוי לשבח זה בטח לא, אפילו דבר מגונה. לא כל דבר מותר ונכון, בכל רגע לומר. אתה דבר גם בנו לבנה. לפעמים שווה להעלים עין, יומיים שלוש, חשבה שלא ראית ולא שמת לב, כל בסדר, אתה נרגיש החינוך. אחרי שלושה ארבע ימים הם חזרו לעצמם וכל בסדר. תוך שיחת לב ונפש, באגב של אגב. תגיד סתם, אני לא בא להיכנס לנושא, זה גם לא הנושא שלנו. את אהובה ורצויה, איך שאת, כמו שאת תמיד, ואין כמוך בעולם, ואין לך תחליף לעולם. ואת לא תהיה ראש מעייניי. אבל הנושא הוא, לא אהבתי, זה לא יתאים. לא צריך יותר מזה, זהו, סגור את הפינה ותמשיך הלאה. הייתי מתבלבל לרגע, הבנת, לא יודע, אני יודע, קלטתי, הכל בסדר, סומך עליך, הכל בסדר. זהו, לא, אבל תשמע, הכל בסדר, זהו, בואו. זה אחרינו, לא צריך, סומך עליך, הכל בסדר. לא צריך יותר מזה. אותו דבר גם עם ילדים. לא ביישת אותו. ברגע שאתה מבייש אותו, מה אתה מצפה שיהיה? מה אתה מצפה שיהיה? או שמבטיחים להם 100 דברים, ואפילו אחד לא מקיימים. תשמע, אתה לא יכול, אתה מוכיח לו שאתה שקרן, אז מה אתה רוצה? שגיד לך שאתה איש אמת, או שאתה רודף עם לו לצדק, או... זה לא הולך ככה. אי אפשר שבהמה תנווט את הנשמה. זה לא הולך. זה לא הולך. תאר לך שיקחו כלב, לא משנה איך יקראו לו, אמסטאף או לא יודע מה יקראו לו, יכתירו אותו למלך, יגידו כל העולם הולך אחריו. למה יש לו נשמה גבוהה? תגיד לדם שהוא גם... גם מי נמצא בכלב, גם נמצא בו איזה מה לשון הרע אחד, איזה עבריין אחד.
עכשיו אם הוא עושה ככה כל הדבר, עושה קוקו אחריו. תאר לך ש... מה הגידה שמשוגעים אלו? אנחנו בהוד עובדים לפרה משוגעת, כאילו זה לא הולך. יש שכל, יש היגיון. קחו את כל זה לבית, לחינוך. צריך לדעת איך מביאים את זה. ילד שמכבדים אותו, הוא לא מאכזב. הוא לא מאכזב, אפשר לומר כל דבר. איך אומרים אותו, איזה הקשר, איזה הזדמנות, איזה זמן. ככה חוסכים צרות, חוסכים בעיות. אז כי האדם, עץ השדה, אז מה למדנו עכשיו? בוא נסכם. פתחנו בממרה של רבי יוחנן בגמרת הענית, על העניין של כי האדם עץ השדה. וכי האדם עץ השדה הוא, על הגמר אמרה, גם גמר שאלה, כתוב כי ממנו תאכל, ואותו לא תכרות, כתוב אותו תשחית וחרת. אז לא תכרות או כן? כן תשחית או כן תכרות. עוד כמו אם תמיד חכם הגון הוא תקבל תורה ממנו. אם הוא לא הגון, אל תקבל. אז אמרנו, אם הרבו דומה למלאך השם, הוא פשוט תורה מפיו. לכן אנחנו יודעים מה זה מלאך, הבאנו שלוש הקבלות. ברעיון, מלאך לא שף להתקדם. הוא מרוכז כולו בשליחות שלו, כל כולו למען השליחות שלו. אם הרב כל כולו למען התלמידים, בלי שום אינטרס להתקדם, אלא למען הקידום שלהם, יבקשו תורה מפיום. מפרשים עוד הרבה פירושים בזה, ורבן עובדיה, אבל עד לקצר. הבאנו גם דברי רש"י, מקיש אדם לעץ השדה, שמעץ השדה עם עץ מאכל ממנו תאכל. כך תמיד החכמים, אם הלימוד שלו נקי וטהור, ואיך נדע שהוא נקי וטהור, זה לא דבר רבי יעקב וחצי רבן לשמה ללא לשמה, בחיזוק לזה עם דברי המערשה, שכל סביב עבודה של לשמה. אבא מצא כאן כמה וכמה הקבלות מאוד מאוד חשובות בין האדם לעץ. וכולם הם מהותיים לעניין הבית. ובאמת יש הרבה הרבה דמיון בין אדם לעץ השדה. הצלחת הגידול של העץ, כדי שייתן פירות טובים משובחים, תלויה בשתי מרכיבים יסודיים. קודם כל, המרכיב הראשון שהזרע שנוטעים, הזרעים, יוזן מאוד מאוד איכותי ומשובח. מי שקצת קרוב לחקלאות יודע שיש שבעים זירונים ששווים אגורה נגיד. כשאתה הולך על אגורה זה לא הרבה. כשאתה מביא 20 מיליון, 50 מיליון זרעים, זה הרבה כסף. זה מדבר הרבה מאוד כסף. לפעמים אתה יכול להביא זירון של 10 אגורות, וזירון של שקל. זה פי 10. תגיד למה? נוציא פי 10, אבל גם היבול ידבר. התוצרת תדבר. אז גם צריך שהזרע יהיה מזן איכותי ומשובח. וככל שהזרע יהיה מזן יותר איכותי ומשובח, הסיכוי שלו להיקלט באדמתו ולהקות שורשים הגונים ולהניב גם פירות משובחים מאוד גדול יותר. אז גם אפשר מפרדסי בעולה אחת לעשות ברכה גדולה מאוד, ברכה מאוד מאוד גדולה. הרבה שפע, הרבה מאוד שפע. למה? שיש זרעים טובים וכלים טובים בסייעתא דשמיא, יש הרבה הרבה ברכה. המרכיב השני שדרוש לצורך גדילת העץ, דורש מרכיב נוסף, שהאדם מצידו, החקלאי, הגנן, ישקיע ויתפח בטיפוח העץ, בהשקיה שלו, בעידור, בניקוש כל העשבים השוטים, לפעמים דילול, לפעמים כל מיני פעולות נוספות בקרקע מסביב, כדי לשמור על האיכות, כדי שכל הכוח ימשיך הלאה. פעם ביקרתי אצל אחד מידידיי שמגדלים בננות. שאלתי אותו כמה שאלות. בעת היה לי בגינה גם שיח של בננה. שאלתי אותו איך אתה עושה עם הבננה. מי שמכיר את הבננה, כל חודש חודשיים מוציאה לך עוד אחד. בגדול,
אחד מחזיק 9 שאני, כאילו השורש שלו, אבל הוא מתחלף לך ב-300 פעמים באמצע. זה המון. תראה, ואנחנו משאירים אחד, שנראה טוב, כל השאר מורידים. כל הזמן הם עסוקים בלהוריד. למה? זאת אומרת, שגדל 9, 10, 15. זה לוקח את הכוח מהמרכז, לא תגדל כלום. גם מה שיגדל, יגדל אותו. צריך לרכז את הכוח. יש כאן גם זן איכותי ומשובח, גם העבודה של החקלאי, של הגנן המגדל, צריכה להיות עבודה מאוד מאוד ממוקדת. ובלי זה, הוא לא יכול להניב את המרב ואת התועלת האמיתית ממנו. מהרב, בדיוק ככה נוגע גם לבני אדם. המדרגה הרוחנית של האדם תלויה בשתי המרכיבים היסודיים והחשובים והעיקריים האלו. המרכיב הראשון, שיהיה הזרע שממנו נוצר מזן קדוש וטהור. אמנם זה לא תלוי באדם, מה נעשה? ברמת ההתקדשות של ההורים, בזמנים מיוחדים, זה לא תלוי בו. עניין של יצירת הוולד, כל העולמות עומדים עליו, דבר כל כך גבוה ונסגר, ובהתאם לכך גם הצלם שלו, זכות הצלם, איכות הצלם, המהירות שלו, נפקא מינה בצלם, זה באיזה אופן יצא מהאלם אל הגילוי, נקי יותר, טהור יותר, וגם פה יש הרבה מאוד מה לומר, אם זה סדרה של ימי ראשון של זוגיות, לזוגות, אפשר לפתוח כאן הרבה מאוד דברים שבשעת רצון, שנגיע לפלח הזה בלי נדר גם שם, שירחם עלינו ויעזרנו לגוע בזה ולדבר בזה. אבל זה לא תולי באדם. ובהתאם לרמת הקדושה ולעבודה, גם שימשיכו לו. דווקא מן אגם שלפעמים אפשר בגיל יצר להפיל למדרגות גבוהות מאוד, זה תניה פרק ג' בעומק שלו. זה סוד הלבושים שנמשך למאבי ואימו. האיכות שלהם זה נפקא מינה לצלם. אמרתי, זה מתאים לי ימי ראשון לסדרת זוגיות. אבל עדיין לא די בכך. כדי להגיע לשלמות מרבית, צריך מרכיב נוסף שאדם בעצמו יתרח ויתאמץ וישקיע ויגדל ויעשה את הכל, לעשות את הכי טוב בעולם, את כל הכוח והמרץ, בלימוד תורה, בקיום המצוות, בעשיית מעשים טובים, בתיקון ועידון המידות, בהתקדשות הגוף, הנפש, הרוח והנשמה. בזה יבואר מה שכתב אדמור הזקן, בתניא פרק י"ח, לכל אחד ואחד כפי מדרגתו, כפי מעשיו. הכוונה בזה כפי מדרגתו, היינו מדרגת הנשמה, שהמשכה לו מהשמיים, לפי התקדשות של הורים שעת היצירה. כפי מעשיו, משהו סיגל לעצמו, על ידי הגיעה העצמית שלו בעבודת השם. לולא העבודה העצמית של האדם, לא יעזור לו שהנשמה באה משורש גבוה. הרבה פעמים אומרים, אנשים באים, הרב אמרו לי שיש לי נשמה גבוהה. האמת היא, כל המושג הזה נשמה גבוהה, אני אגיד לכם את האמת, בואו קצת נורד כפפות, זה שטות גדולה. למה זה שטות? סליחה שאני ככה מדבר. כאילו זה לא שטות, אבל זה כן שטות. אני גם אגיד למה. מנפחים לאנשים דברים שאין להם אחיזה בהם. אין מושג נשמה נמוכה או לא נמוכה. כל נשמה זה חלק אלוקה ממעל. זה חלק מהקדוש ברוך הוא. כל נשמה היא גבוהה עד אין קץ. אין דבר כזה לא גבוה. המשמעות היא באיזה צלם תתלבש הנשמה. אני חוזר אותה נקודה, אני חייב להסביר, חשבתי לברוח מזה, טוב. רציתי להכביד לכם על המוח. זוהר תזריע. אלוהי נשמה שנתת בי תאורה. מן דנפח מתוכי נפח, מדי לנפח. הקדוש ברוך הוא שם את עצמו בתוך כל יהודי. מה זה הנשמה שבאנו? זה השם יתברך. בכל אחד מאיתנו יש השם יתברך בתוכו. אלא
שלפני שנוצר האדם, באותו יום שהוא צריך, שגזרה חוכמתו, שזה יתעבר, ירד, תקשיבו טוב, צלם אחד מן השמיים. מה זה הצלם הזה? הוא יהיה ממוצע מחבר בין הנשמה שהיא מאוד מאוד רוחנית לגוף שהוא מאוד גשמי. הנשמה היא מאוד רוחנית, היא ממש רוחנית, בתכלית. אבל חייב את הממוצע מחבר. דרך מה שלישה תיקח עוף, לשים על הגז. כדי שהוא יתבשל ולא יקום זיץ, חייבת לשים סיר עם מים. מתבלינים, אז גם יתבשל. אם תיקח את העוף, איכשהו ככה גחל על האש, גחל שיחניק את הבית. אבל למה? שמנו על האש. מה היה חסר? היה חסר ממוצע מחבר. לממוצע מחבר קוראים סיר. אותו דבר, הנשמה היא מאוד מאוד אלוקית, ולא, תקשיבו טוב, לא שייך שום צד חיסרון בנשמה. כמו שלא שייך חיסרון בקדוש ברוך הוא. שהוא שלם בתכלית השלמות, ככה הנשמה שלמה בתכלית השלמות. אלא שיש לנשמה התלבשות. והתלבשות שלה בכלי שנקרא צלם. הנשמה לא צריכה תיקון, הצלם צריך תיקון. גיהנום גן עדן זה בצלם. שכר ועונש שייך בצלם. הצלם שייך בו תיקון ושייך בו הקלקול. החטאים שאנחנו עושים, שמחזיר אותנו מתשובה שלמה, זה פגם בצלם שלנו. והעבודה שלנו זה לתקן את הצלם הזה. עכשיו תראו, אני מחזיק כוס עם מים קרים. מישהו חולק שזה לא מים קרים? לא, למה? כולם רואים כי זה כוס שקופה ואי אפשר להתבלבל. מקסימום יבוא מישהו יגיד לא, זה אולי סודה. אם היה סודה היינו רואים גזים עולים. לא רואים גזים עולים, רואים שזה מים. נכון? כולם מסכימים. אבל אם זה היה כוס כמו של חרסינה לאמא והאבות האלו, אולי מים, אולי קפה, אולי נס, אולי שוקו, אולי קפוצ'ינו, מה שאנחנו יודעים. אולי ספירט, אולי בנזין, אף אחד לא יודע מה זה באמת. אבל בכוס שקופה אתה מיד רואה. דרך משל, אם יש לי נורת לד מאוד מאוד חזקה, מאוד מאוד חזקה, כמו פרוז'קטור פצצה של תאורה, שיכולה להעיר את כל האולם הזה כמו שמש בצהריים. ואני אכניס את הכדור לד הזה, שכולו כולו אור, והוא אור חזק מסנבר, בתוך איזו זכוכית קריסטלית מאוד מאוד מיוחדת, בתוך איזו כוס גדולה זכוכית, ואני גם אסגור אותו מלמעלה עם קריסטל מאוד מיוחד, כבר לא קוראים לזה כוס, קוראים לזה נורא, מנורה. וזה מפיץ אור לכל האולם, אתה שם אותו במרכז, וכל העולם מסתנבר מכמות האור שזה זורק. דרך משל, עם אותה נורה גדולה ועוצמתית, אותו פרוז'קטור עצום, אני אשים בתוך כלי של החרסינה הזה, של הלאימה באהבה, ונסגור אותו בעוד חרסינה, אתה תדע שיש שם נורה, והיא תעבוד חזק מאוד. לא, למה? סתמת עליה. כדי שנרגיש שיש אור, אנחנו צריכים לסדוק את החרס, או שנצליח לזכך אותו, לאט לאט לזכך אותו, להפוך אותו מאטום לשקוף. גם בשקוף יש כמה רמות. יש זכוכית חלבית. כאילו שמו איזה דף עליה. אז אתה יכול לראות צללית מאחורה, אבל אתה לא רואה ברור. ויש לפעמים משוויינת כזאת, ויש כהה. ביום לא תראה, בלילה תראה, ביום הפוך, בלילה ככה, בלילה ככה, ביום ככה. ויש זכוכית שקופה לגמרי. בפנים בחוץ, אתה רואה הכל. לפעמים, מרוב שהחלון של האוטו מבריק, אתה בא להוציא את היד מהחלון, פתאום אתה מתנגש בחלון, הוא סגור, חשבתי פתוח. כל כך האוטו נקי, יפה, אתה חושב שזה, זה ממש פתוח, לחסה. זה נקרא בלשון רבותינו, דיברו הכל במשלים, סמכו עליון שנקיש את הנמשל. זה נקרא ספקלריה המהירה. יש מי שהתורה שלו ספקלריה המהירה, כמו נבואת משה רבנו, יש ספקלריה שאינה מהירה, ספקלריה זה מנורה.
יש מנורה שמירה, וואו, כזה אור חזק לעולם, ויש מנורה שלא מירה, בת שהיא מירה, מירה קצת. דרך משל עכשיו בוא נחזור לנשמה הגבוהה הזאת. אותה נשמה שיורדת, וכאן תשימו לב, איזה נשמה תהיה, זה לא נתון לבחירה של אף אדם. איזה סוג, באיזה עניין, זה לא נתון לאף תפיסה. הרבי יוסף חיים, קדימה שמה. יש הרבה מקומות כאן באגף הפנימי. מאחור אתה בו. קצת. ברוך הבא. ברוך הבא, ברוך הבא, קיינס, קיינס. איזה נשמה זה לא משנה. זה ממש לא משנה. כן נשמה נבוכה. המשנה, והלוואי ואני אזכה שתקשיבו, באיזה כלי מתלבשת. מה הנשמה שתרד, זה לא תלוי גם בהורים. באיזה כלי תתלבש, זה כן תלוי בהורים. אם העבודה שלהם הייתה עבודה נכונה וקדושה וטהרה, בדבקות ומחשבה, דיבור, מעשה, בשעה, בזמן, באיכות, כל העניינים, אז גם הייתי תלבש בכלי זך. אתם מבינים שאם אני אשים כאן נורא, יהפוך את כל הכלי להיות מקור של אור. לכן ילדים כאלה יכולים בגיל צעיר לצאת מהאלם אל הגילוי. הנשמה שלהם יכולה לבוא ידי ביתוי לצאת מהאלם אל הגילוי, לצמוח במכה די צעירה בתורה, בקדושה, במדרגות, בהשגות. קצת כאלה שנולדו בתוך כלים של חרס רבים, שגם שהנשמה שבהם גבוהה, ובאמת גבוהה לאין קץ, כי זה חלק ממנו, אבל אין לה כושר לבוא ידי ביטוי. אז אם כן, מה המשמעות של נשמה גבוהה? כל נשמה היא גבוהה. הכוונה היא, אני אמרתי, זה גם שטות ולא שטות. מה המשמעות? המשמעות היא שאם האדם הזה יזכך את הנפש שלו, ויפעל לזכך את נפשו נכון, ויזכך את החומר, אז היא תוכל לצאת מהאלם אל הגילוי. אבל כל עוד שהוא טבול ושקוע בחומר, וכל גרם של חומר מניע אותו ומפיל אותו, וכל כמה שקלים יכולים לשגע אותו, או קצת חום, או חוסר אוכל, או משהו, סימן שהוא לא במקום נכון. אז עכשיו זה כן מסתבר. אז בואו נחזור לנקודה, כי האדם יצא שדה. אז יש שתי תנאים לאיכות הזרע. שהעץ יניב פירות הכי טובים, יוקרתיים, שכל פרי גדל ונמכר במחיר רציני ומביא הרבה פרנסה. התנאי הראשון, איכות הזרע, שזה בסיס רחב יותר. התנאי השני, מלבד איכות הזרע, גם העבודה של החקלאי, שהוא יתפח ויעבוד נכון, לעבוד כמו שצריך, והוא קולט את האיכות. אתם שמים לב רבו ישראל, שהחקלאי הזה עובד טוב, אז גם אם הזרע לא כל כך איכותי, הוא יעשה אותו איכותי. מבינים? לכן יבוא אדם יגיד, טוב, תינח פלוני בנן של קדושים, גזע הרלים ותרשישים, אבל אני אבא שלי רק חקלאי, מאיזה מושב, וסבתא שלי ככה, וסבא שלי בכלל, מידע בכלל. אז אין סיכוי שיצא משהו, חס ושלום. גם שדה תרשים שכולה סלעים, אם אתה תאבד את הקרקע הטוב, אז אולי תעבוד קשה יותר כמה שנים להוציא סלעים, ולנקות את האדמה, ולהפוך אותה עוד פעם ועוד פעם, במקום לאבד אותה פעם אחת, תאבד אותה 6-7 פעמים. תשקיע אותה ותוציא יותר חומרים ויותר כימיקלים בדרך. אז זה היה יותר הוצאות. אבל בסוף הפכת את האדמה לאדמה יפה, טובה, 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 חמורה משובחת. מה תגדל? מה תגדל? תוציא פירות עצומים. לפני הרבה שנים אמרו שבארץ ישראל אין סיכוי לגדל המון דברים, כמו פירות טרופיים וכאלו. אמרו אין סיכוי, זה לא האקלים של הארץ. היום כולם יודעים שפירות טרופים שמגדלים בארץ
הם יותר משובחים מפירות טרופים בכל העולם. תבדקו אננס שגדל בארץ ואננס של שם. אננס שם הטעם של דלעת. כן, תבדקו. מנגו, פרי טרופי. מגדלים פה, אתה אומר מה זה, דבש, איפה דבש? לימון לידו, השתבח שמו. כל אננס ככה, בתא. יכול להכיל משפחה שלמה בלי הלכה ונשאר לך, ומתוק, מתוק, אתה לא יכול לאכול חתיכה בלי להעביר כוס מים איתה. מהמתיקות, השתבח שמו נעד. אין דבר שלא גדל בארץ ישראל. זה ברכה של הארץ. אדמה מבורכת. כי ירצו עבדיך את הבנה, את האפרה יכולה, אפילו האפר שלה, קדוש השתבח שמו. אז כאילו ראש המשיח. אז עוד יותר. אבל תראו מכאן את המסר. ולכן יש כאן כמה מצבים. מצב ראשון, שאדם גם נולד בקדושה, וגם אמצעי הגידול שלו והצמיחה היו בדקדו גדול, זה נאה ונאה, יהיה ויהיה, והשראה ואשר על כל השראה שזה ילד, השראה שזה גידל, יהיה רצון שכל הפירות שיצאו מאיתנו יהיו כאלו. ויש מצב שני, שאדם בנן של קדושים, אבל לא עבדו איתו. אז כל האיכות של הזרע הולכת לאיבוד. ויש מצב הפוך, שאדם בא במקום פשוט. והאיכות של הזרע מאוד נמוכה. אבל עשה הרבה עבודה עם עצמו. מריבוי העבודה האמיתית והאיכותית לשם שמיים בטהרה, כל כך, כל כך רומם וגידל את עצמו, שהביא את עצמו למקומות נדירים ונשגבים. עצומים ביותר. אמר כבר פעם, אדוננו רבנו בעל שם טוב, על, אני חושב על אבא של רבי יחי אלוהיכם מזלות שוב, שהוא נולד נשמה הכי נמוכה בדור, והגיע למדרגה של נשמת רשבי. כלומר, מי שלא מפחד מעבודה, עבודת נפש, יכול להגיע להכל. אבל הבסיס לזה, זה זיכוך החומר, הכנעה, ומעל הכל הרצף. רצף, רצף, לא ליפול מכלום, כלום, כלום, כלום. וכך היא דרכו של יצר הרע. הוא לא רוצה שאדם ייקלט. כדי שהעץ ייקלט, הזרע ייקלט, הוא צריך להקות שורשים, נכון? בשביל זה צריך, הוא משל של הצנון שאמרתי לכם לפני שעה. שים צנון באדמה ולמחרת תראו תוציא אותו, מה גדל? לא גדל, תחזיר אותו. עוד פעם, למחרת תוציא אותו, קודם תוציא אותו, לא יגדל אף פעם. אתה רוצה שהוא יגדל? שירכיב שם, שכח ממנו. אותו דבר יצא הראש שאדם עומד לגדול, מעביר אותו מקום. תשמע, אין לי כמו ללמוד עד הבית. טוב, אחרי תשמע, נראה לי הרב הזה לא מהקדושה. למה? כי הוא נגע לך בכל נקודות של הלב. טוב, מצאת מישהו אחר. הלכת למקום אחר, תשמע, אשתי צריכה אותי. ככה הוא מתעתע בו, יום הוא בדף יומי, פעם דף חודשי. למה? פעם חודש מגיעה. יום ככה, יום ככה, שבוע ככה, שבוע ככה, חודש ככה, חודש ככה. פה בדיוק בנקודה הזאת, זה בידי הרגעה של יצרה, נמית אותו. לצד אם הוא יהיה עקבי יום, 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 רצף על הרצף, מה התוכנית השבועית, החודשית, השנתית, הוא רץ עליה. פתאום הוא רואה שהמלאכה שלו מתברכת, הפרנסה מתברכת, החיים מתברכים, כל החיים שלו משתנים לטובה ולברכה. למה? ומי גרם לזה? הרגביות שלו. אומר רב הרב יורם, כך דרכו של יצרה, שרואה שאדם קובע את מקומו בבית מדרש מסוים, ושוקו הראשו ורובו בתורה, ומהצד קצת פרנסה, והברכה מנת חלקו, מיד שולח אליו תרדות, מפריע את מנוחת נפשו. מי אמר לך שהבית מדרש הזה טובה ברוכה? אולי בבית מדרש לא יתצליח יותר. תשמע הרב, הוא מה זה בקיא בהלכה, חבל הזמן, סחחורת. תשמע, אולי היית עולמי. טוב, זה כמו מסטיק, פעם יצא ככה, פעם ככה, מה? ומי אמר לך שהסדר הלימוד הזה טוב? אולי סדר אחר. אולי שורש נשמתך בכלל בקבלה. איזה קבלה, מה?
חומש לא יודע קבלה מה. הייתי אנשים יודעים לקרוא פסוקים אפילו, כולם דורשים בעץ חיים. שם שקט, מלא תפש לך סבון, מה אתה? כמה פעמים גמרת את תנ"ך, ובבלי, ירושלמי, שולחן ערוך, מדרש, נגלה לפחות משהו. אם לא 10-20 שנה קדמו בנגלה טוב, מה שייך בכלל, מה זה קשור בכלל, איפה זה מתחיל בכלל? זה לא למקרקע בכלל. וכל הספקות האלו, מאיפה הם באים? השורש שלהם, מבואר בקבלה וחסידות, מחטאות נעורים, פגם הברית שלא תוקן. פגם הברית יוצר ספק. אדם שהברית שלו שלם והקדושה שלו שלמה, הוא חי בעולם ברור ובטוח. ככל שהאדם פגום יותר בנושא, או חטאות נעורים לא נתקנו כלל, מלא ספקות. המכה של המלך שהוא עשה, שקרחה בדרך, קרחה על שון קרי. בנבנו שקראו, כוונה של קרי וקרי וסביבה תומאי. וכל פעם שנפלים בתאומות האלו, זה מפיל ספקות בנפש. זה גם מפיל מורך בלב. זה לא מורך של ענווה, זה מורך של חולשה. של הפך הקדושה. של הפך הטהרה. ומשם עולים לאדם ספקות במוח על הרב, על המקום, כל מיני מצבים. צריך לדרוק את השכל. תור מקום שתורה לשמה נקייה, זהו, עושים את הנשמה, עושים את הגרון. מה יכול להיות? כל המחשבות האלו מקורן מיצרה שחפץ לעקור את נשמת האדם במקום גידולה, שלא תצליח להיקלט. כי גם ככה הזרע שלו לוקה וחסר. האיכות של הזרע גם ככה לוקה. אז אם כל זה שהאיכות של הזרע לוקה וחסר, לפחות שיבוא, נעשה עיבוד טוב איתו, ונוציא את המרב. אבל יצרה לא רוצה, אז מפיל ספקות, בספקות הוא מפיל אותו. זה יום אחד שלום בית, יום אחד שלום הכיס, יום אחד שלום השכל, שלום הדעת, שלום החופש. ובסוף כולם עצמו מצוינים, רק הוא יצא מרוקן לכתחילה. פעם מישהו אמר לאבא שלי, אם לא נעשה עבירות, אז מי יעשה תשובה? ראית? זה בני ברק אל המהדרין. אז הוא עכשיו מתנדב להיות השליח של יצא הרע כדי... זה לא הולך ככה. הלוואי ולא היה שום לחלוכית שפגם, היינו מקום אחר. אבל שאדם לא מתבלבל, הוא הולך עם הדרך שבחר ברמה חברים, שנה ועוד שנה ועוד 10 ועוד 20 ועוד 50 ועוד 70. נראה כזאת ברכה בעמלו, על דרך משכיל, על דבר, נמצא טוב, אין טוב על התורה. איפה זה? מנחות, נכון? ג' אולי. עמוד ב', יבוא טוב, יקבל טוב, מטוב לטוב. אישה מצמח לישועה גדולה. האמת, יש עוד הרבה מה לדבר בזה גם, זה נוגע להרבה בני אדם, לא רק בזמנים של העלייה שיש לאדם, לפעמים גם זמנים של ירידה. כל אדם צפוי לעבור כמה וכמה פעמים שחייב כל מיני תקופות של שלכת. אין עץ שלא עובר שלכת. אתה רואה יותר מזה, כדי להגיע לעונה חדשה, לכן יש שלכת. גם כל יהודי עובר תקופה של שלכת. יש תקופה שכל פורח, הלימוד תורה והתפילות ועבודת השם בתקופה של שלכת. אדם מרגיש כמו גזע ריק מיובש. אז מה נעשה? זה שלכת. צריך לדעת בלי שלכת, לא תהיה פריחה חדשה. הנקודה היותר כואבת, שהחקלאי טוב, תקופת שלכת עושה גם גיזום. גם מרגיש מיובש, ואז מרגיש את הגיזום בעצם, ואז באים גוזרים אותו מכל הכיוונים, גם בפרנסה וגם בזה וגם בבית. אז בכלל יש לו ספק על החיים שלו בכלל. דווקא אז, שתתאמץ בתורה ותפילה וקדושה ועקביות, זה הראשון שיגרום לאדם התחדשות גדולה מאוד. הסכנה הכי גדולה זה לשקוע בביצה האחורה של הנפילה. גם תקופה של ירידה, חושך, צייה, צלמה וספקות, לא מתרכז בתפילה, לא מצליח להוציא מילה, נכשל בלי סוף בכעס, בשנאה, בקינה, בתחרות, אולי דברים יותר קשים מזה, ולא נגיד בכלל, לא נעלה לדעת, במחשבה אפילו. סולית יש. לנהוג באיפוק וסבלנות, גם עם עצמו, גם עם המשפחה, עם הזולת, עם הסביבה.
לצפות ולייחל לתקופה חדשה של פריחה רוחנית. אסור לשקוע בביצה האחורה של הנפילה. להתגבר כארי, לעמוד זקופה שתי הרגליים, להתחיל שוב מחדש. זה אמר רבי נחמן בחלק בית תורה הנחית, אין שום יאוש בעולם כלל. רבי נתן מעיד על רבי נחמן שאמר את התורה הזאת, אין שום יאוש, אמרה בכוח גדול, בעמקות נפלא ונורא מאוד, כדי להורות ולרמז לכל אחד ואחד הדורות, שלא יתייאש בשום פנים ואופן, בשום סיטואציה בעולם, בשום דבר בעולם. בעיקר העיקרים, להשתדל בכל מצב שבעולם, לכל זכיזה כלשהי בלימוד תורה. לכן שיש לאדם שיעור, מה שלא יהיה, גם בשיא הירידה, אל תפסיד את השיעור. אל תגיד, אני לא ראוי, לא זה. אין דבר כזה. גם חילה. תהיה מוקף בשכין, לא יודע מה, אתה לא מפסיד את השיעור. למה אמרו שאמרו בירושלמי חגיגה, וגם בפתיחה שמתיחה הרבה, הלוואי שבטור, תראו בטור באורחה עם סימן מ-ו. סליחה, מ-זין. מ-זין. הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. הלוואי. למה? אומר ירושלמי מתוך שם האור שבא, מחזיר אל המוטב. פעם ראיתי מה בא, לפני הרבה שנים ירושלמי, מאור שבא, מחזיר אל המוטב, זה פנימיות התורה. זה מעניין. ירושלמי זה... לפני הבבלי. בכל אופן הבנו מכאן משהו אחד גדול, וגדול מאוד, שאשר מי שזוכה לרב הגון, וכל מעשה בקודש לשם שמיים, ולא מתייאש אף פעם. ומתוך זה נזכה לעבוד את השם באמת, בתמים, בשמחה ובלב שלם. רגע, לא סיימתי, מה אתם בורחים? כמו תינוק הבורח מבית הספר. ולעבוד את השם בלב שלם, בלב שמח. כמו שאמרתי לפני השיעור, גם אני אומר את זה ליהודים היקרים שאיתנו בשידור, החל מיום ראשון עם ישראל מתחיל סליחות. אנחנו מתחילים כאן גם סליחות כמו כל היהודים. אשר מי שיבואו לכאן כל 40 יום של הסליחות, זה בכלל, אין לי כסף מתן שכרו. אבל להטריח עליכם. בכל אופן כאן, אנחנו נשתדל לפתוח ב-3 לנדר. אחרי ל-4, תיקון החצות והקדמות, אלו תפילות שפותחים שערים של כל השנה. אחר כך 4:15 נתחיל לסליחות עצמם, סדר הסליחות ולא נדר. 5:15, 20:25, נעשה שחרית כדי לעמוד נעץ, כמה דקות לפני הנעץ למעכב. בעזרת השם ישר הסדרים שבית המדרש כרגיל. שיעורי ערב כל יום רגיל. אלו שנמצאים בסדרת זוגיות איתנו, אז קודם כל אשרים, באמת אשרים, הם זוכים למתנת חיים נדירה ביותר. אם ירצה השם, השבוע הזה, כמו יום ראשון הקרוב, חד פעמי ספציפי, ידעתי שבוע שעבר, השיעור יהיה בשעה 7, לא ב-9. אני צריך להגיע לחתונה של זה אדמור, מבטחתי לו שאני אכבד אותו, כמה פעמים מגיע אליי, ואני צריך לדעת זה לבוא יחסי גומלין, ואין לי הזדמנות אחרת להגיע אליו. שבוע עמוס מדי, אין פה עוד נוסף, אז אין מה לעשות. אז אנחנו נעשה ככה ב-20:25-7, נעשה מנחה, נעשה שיעור מ-7-9, נעשה ערבית, ולעוד השם, יהיה ברכה, זאת אומרת שאנחנו נעשה ערבית, אנשים תצאנה, ואז אחר כך הגברים ייצאו, הכל בסדר, ברכת השם. תהיה ברכה, שמחה, משרת שכינה, מנקי רצו. אחרי הקדיש, מי שעוד לא עשה ערבית, יעשה צד ימין. עוד דבר שהתבקשתי מהמזכירות של המערכת, זכינו כבר, ברוך השם, כמה שנים, לצאת עם ברכת הבנים לעולם. ברכה שמתפללים כל השנה על הילדים. את האמת, אני אגיד לכם, אני לא מבקש על הפרנסה שלהם. בכלל לא. אני בכלל לא טרוד מהפרנסה שלהם. אתם יודעים למה? כי מי שהביא אותם, הקדוש ברוך הוא, חיה אותם, ידאג לפרנסה שלהם. אני מאוד מתאמץ, להתפלל, שהוא שמורי מיצר, ממרים בישין, מניסיונות, מנפילות, שיהיו בני עלייה, שיהיה להם חשק ללמוד תורה, שיהיו קדושים, שיהיו שמורים, כל מיני מרעין בישים, כל מיני מזיקים וסטנים, נחשים ועקרבים, מלאכי 2, 4 ו-8, שיש בעולם שלנו. כל מיני מזיקים, כל המישורים, דברים יותר מעניינים. השנה עשינו שינוי בברכה הזאת, העברנו אותה לסיוון. וזה היגיוני יותר.
אבל להרבה אנשים שכבר 6-7 שנים, את 8 שנים, כמה שנים בברכה הזאת איתנו, מאלול לאלול. כל שנה זה נפתח באלף אלול, השנה עברנו את זה בסיוון. אז יש כאלה שהחיוב שלהם נגמר החודש, יש כמה מאות כאלה. אז יכולים לפנות השבוע, בתחילת שבוע למערכת, לחדש את זה, והפעם זה יהיה עד סיוון. כי החידוש הבא יהיה בראש חודש סיוון, לפני מתן תורה, שאז גם מבקשים על הילדים, וזה הזמן על הילדים. אז אלו שחידשו בסיוון מצוין, אלו שלא חידשו בסיוון, יכולים לחדש עכשיו, בסיוון הבא שיבוא לחיים טובים, ומשם ימשיך. אשרי מי שזוכה, זה גם לא הרבה, אין מחיר לזה. עת רצון, לפעמים זוכים, כל מיני הזדמנויות מיוחדות. הזדמנויות באז, בבקשה עליהם. גם ההורים עברו כל מיני מעברים, לפחות שהילדים במקום נקי יותר, שמור יותר, מבורך יותר. נזכיר לראות ברכה בעמלנו, כל משלח ידינו ותעמלנו לבנים. וכל בנינו גידולי טהרה, קדושים, צדיקים ושמחים. אמן כן יהי רצון.